אז שלום לכם, תודה רבה שבאתם, תודה רבה לוויוורק שמארחים אותנו היום. קוראים לי יגאל, אני עובד בוויקס, אני גם אחד המארגנים של המיטאפ הזה, ומה שאני רוצה לעשות היום זה משהו מיוחד. אני רוצה להעביר לכם הרצאה שהועברה במקור על ידי ג'ון דיגרוס. כמה מכם היו בסקלפניה? אוקיי, מי שהיה בסקלפניה, ג'ון דיגרוס היה קינוט ספיקר והיה לו כמה דברים להגיד. אתם לא מכירים אותו, בחור שהוא קצת פנאט של FP, ולקראת ההרצאה הזאת אני מקווה שיהיה מובן קצת מה הסיבה לפנאטיזם הזה. אז ההרצאה שאני הולך להעביר זה בעיקרון ההרצאה שלו שהוא העביר אונליין לפני כמה זמן. ההרצאה שלו נקראת FP to the Max, אני קראתי לשלי Zero to FP, והמטרה היא, הסיבה שאני רציתי לעשות אותה לייב זה כדי לאפשר לכם לשאול שאלות, כדי שזה יהיה אינטראקטיבי. אז אתם מוזמנים קודם כל להשתתף, לשאול שאלות, אין דבר כזה שאלות טיפשות, כל דבר שיש משהו לא מובן, אם יש משהו שהוא לא, שאני רצתי מהר מדי או לא הסברתי מה שצריך, בבקשה תעצור את השאלות. אז מה המוטיבציה בכלל, מה אנחנו הולכים לעשות היום? אז זה מדובר בסשן שהוא 100% לייב קודינג, אין סליידים, אין גם שום ידע תיאורטי שצריך. והסיבה היא שאני רציתי להעביר את הסשן הזה, זה כי בתור מפתחי סקאלה, אני מניח שרובכם מפתחי סקאלה, בתור מפתחי סקאלה רובם נוח לנו עם FP בקטן. אנחנו יודעים את כל הטריקים של סקאלה שמוכרים לנו, של פאטרן מאצ'ינג והקורסיות ויוטיוב ודאטה טייפס, ופולדים לנועזים מבינינו, זה נורא נהדר. אבל לפעמים, במיוחד אם באים קצת מג'אווה, מסביבות שהן קצת לגאסי, לפעמים יש בעיה לקחת את הידע הזה ולהכיל אותו על ארכיטקטורות שלמות ולהראות איך עושים, איך לוקחים את כל הכלים וטכניקות האלה ובעצם איך עושים מזה ארכיטקטור, אוקיי? אז המטרה של הסשן הזה זה לעשות משהו אחר, זה לקחת, וסליחה, לפעמים נראה שהידע הזה הוא קצת חסר, כן? שכאילו לכאורה יש איזה ידע תיאורטי שאנחנו חושבים שצריך, או אין כל כך מאיפה לקחת השראה, כי יש אפליקציות שכתובות ב-PureFP אי שם באינטרנט, וקצת קשה לקרוא קוד של 2,000,000 שורות, של 200,000 שורות, ולהבין ממנו איך עושים את זה אצלכם באפליקציות שלכם. אז המטרה של ההרצאה הזאת היא לעשות את ה-big picture, את התמונה הגדולה, בקטן, על אפליקציה קטנה וטריוויאלית שאנחנו תכף נעבור עליה שורה שורה, ואנחנו פשוט ניכנס בה עד הסוף ונעביר אותה מלהיות אפליקציה שכתובה בצורה אינטראקטיבית עם כל מיני בעיות שיש פה, לאפליקציה שהיא כתובה בצורה שהיא פיורלי פונקשיונל, ועל הדרך אנחנו נלמד את כל הטכניקות והשיטות של איך אנחנו עושים את זה ומה המוטיבציות והשיטות שבהם אנחנו נהפוך הקוד הזה לקוד שהוא PFP. עכשיו, אז אני כן רוצה לעשות איזשהו כזה דיסקליימר שאני הולך פה לעשות דברים ידנית from scratch. רוב הדברים, רוב המוחלט של הדברים אתם לא צריכים לעשות לבד, אתם ממש הולכים כבר בספריות פונקציונליות סטנדרטיות בסקאלה. אנחנו נראה את הכל from scratch כדי להראות לכם בעצם שזה לא איזשהו קסם, יש מאחורי כל הדברים האלה מוטיבציות טובות ונכונות, ואני כן אגיד שהדברים שאני הולך לעשות לאפליקציה הזאת אתם לא באמת צריכים לעשות. אפליקציה לסדר גודל כזה, משהו שנכנס לסלייד אחד בזום מטורף, לא צריך כאילו FP בשביל לכתוב ולהבין את האפליקציה הזאת, היא מספיק מובנת, אפשר לכתוב אותה סקאלה, פייתון, ג'אווה סקריפט, איזה שפה שאתם רוצים, לא צריך לעשות PureFP בשבילה. אבל הדברים שאנחנו נראה זה טכניקות שאפשר לעשות להם סקייל-אפ לתוכניות בגודל אינסופי, וזה משלם את עצמו שבעתיים כשאנחנו מגיעים לדברים האלה, כשיש לנו הרבה מאוד אינטראקציות והרבה מאוד אפקטים מעולם החיצון, ואנחנו נראה איפה זה בא לידי ביטוי יותר מוכר. אוקיי, אז לפני שנצלול, אני כן אגיד שאחד הדברים שאנחנו נראה זה איך FP עוזר לנו, שהוא יודע להתמודד, אנחנו יודעים להתמודד ב-PureFP
עם כל סוגי הדברים שיש לנו, עם partial function, עם side effect, עם לולאות, עם IO, אנחנו יודעים לעשות את הכל ב-QFP, והסיבה לעשות את זה ב-QFP זה אנחנו נראה איך זה עוזר לנו למדל את הדומיין שלנו בצורה הרבה יותר מדויקת ממה שאפשר לעשות כאן. אנחנו נראה איך המידול הזה בצורה שהוא מדויק ונאכף על ידי הקומפיילר וטייפסייף, עוזר לנו למעשה בסופו של דבר להוריד את העלות של תחזוקה ושל שינויים בקוד שצריך לעשות. כי אחד הבעיות זה שגם אם אנחנו באפליקציה כזאת, גם אם אנחנו משנים משהו קטן, אנחנו תמיד צריכים ללכת ולבדוק מה שברנו, להריץ את הטסטים ולוודא שהכל עדיין עובד. אנחנו נראה איך בשיטות שאנחנו נעשה, הקומפיילר מגן אלינו בגדול מפני עצמנו, ולא ייתן לנו לעשות דברים שהם פשוט לא עובדים. אז אנחנו נראה גם איך עושים את זה. בסדר? אנחנו נכתוב פה די הרבה, אני הולך לכתוב פה די הרבה קוד, ובסופו של דבר אני גם הולך למחוק את רובו. והסיבה היא שחשוב לזכור שמה שמבדיל את השיטה הזאת של QFP לשיטה כזאת שהיא אימפרטיבית, זה FP עוזר לנו להיות קצת יותר, לשמור על העקרונות שלנו קצת יותר. אם אנחנו מבטרים על העקרונות, אם אנחנו מתחילים לחתוך פינות לפעמים, אז אנחנו מאבדים את כל הבנפיטס שהשיטה הזאת נותנת לנו. ולכן יהיה לנו כואב מאוד לוותר על העקרונות האלה, אבל אם אנחנו נשאר דבקים לעקרונות ואנחנו אולי נכתוב קצת יותר קוד, אולי נכתוב קצת יותר type annotations, אבל נשאר נאמנים לעקרונות של pure function programming, אנחנו נראה איך זה פשוט מציל עלינו בפני עצמנו ועוזר לנו. עוזר לנו בהמשך. בסדר, אז אנחנו מיד ניצור, כמו שאמרתי, אם יש שאלות, בבקשה תשאלו. ומה שאנחנו נעשה, זה כזה דבר. יש פה אפליקציה שזה איזשהו משחקון, אני הולך להריץ אותו רגע. שנייה, זה מתקמפל. זה קומפילציה הראשונה. אוקיי, אז הדבר הזה שואל אותי מה השם שלי, אני כותב איגל, ואז הוא מבקש ממני לנחש מספר בין 1 ל-5, אז אני כותב פה 1, ואז הוא אומר, you guessed wrong, ואז הוא שואל אם אני רוצה להמשיך, אני כותב yes, מנחש עוד פעם, אז הוא אומר שניחשתי, ואז הוא שואל אם אני רוצה להמשיך. אז זה בדיוק מה שזה, זה שמשחקון ניחוש מספרים קטן וטריוויאלי. אבל גם במשחקון, באפליקציה הקטנה והטריוויאלית, עשו אותי, מסתתרות כמה בעיות. מישהו מכם יכול קודם כל להסתכל, חוץ מוויילינג וכאלה ודברים, מישהו יכול להגיד לי ספציפית מה הבעיה כאן באפליקציה הזאת, מה לא בסדר פה כזה שקופץ, ישר קופץ יפה, אז קודם יש פה באמת שתי בעיות, יפה שעליתם על המאץ' כי זה קצת יותר סימסטר, אבל קודם כל הדבר הזה, אם אנחנו לא זהירים, זה יכול להתפוצץ לנו ברנטיים, כי הפונקציה הזאת, to int, היא מה שנקרא partial function, היא משקרת, היא לא מוגדרת עבור כל סוגיה אינפוטים. היא טוענת שהיא יכולה לקבל, שהיא בהינתן סטרינג, תחזיר לנו מספר, אבל זה לא נכון, לא בהינתן כל סטרינג, רק בהינתן שהם סטרינגים שהם מספרים, אבל אנחנו לא יודעים את זה שום צורה, אלא אם אנחנו לא נזכור לטפל בדבר הזה, אנחנו במידה ונכניס ערך שהוא לא טוב, אנחנו נעוף ברנטיים, אוקיי? אז מישהו פציין שאותה בעיה מסתתרת לנו גם פה. אנחנו טוענים בעזרת ה-match statement הזה שאנחנו יכולים להתמודד עם כל סטרינג, אבל זה לא נכון, כי אם יש לנו פה סטרינג שהוא לא y קטנה או n קטנה, אנחנו פשוט נתרסק, כי זה גם מה שנקרא partial function, והוא לא יודע, הוא לא מוגדר עבור כל סוגי אינפוטים. יותר מדי אקו. בסדר. אז לפני שאנחנו נראה איך אנחנו פותרים את כל הבעיות האלה, ונראה איך אנחנו בעצם מסדרים פה את הסיטואציה, בואו בכלל נדבר על מה זה partial function, או מה זה בכלל תכנות פונקציונלי ולמה אנחנו צריכים אותו. אז תכנות פונקציונלי בצורה הכי פשוטה שלו זה תכנות באיזו פונקציה. עכשיו, מה שזה אומר זה לא פונקציות פרוצדורליות במובן של מכונה שאנחנו כותבים אוסף של פקודות שמשנות את הסטייט של המערכת שלנו. פונקציות במובן פונקציות של פונקציה פרוגרמינג הם פונקציות במובן המתמטי, אני לא הולך להגיד את המילה מתמטי יותר מעכשיו.
אבל הפונקציות האלה מקיימות שלוש תכונות, הן תמיד מקיימות את התכונות האלה. השלושת התכונות האלה זה תכונה שנקראת טוטליות, דטרמיניזם ופיוריטי. אני ארחיב על הפקודות האלה. טוטליות זה אומר שטוטל פונקציות, פונקציות שהן טוטליות, הן עבור כל אינפוט תמיד מחזירות אאוטפוט. בהינתן כל אינפוט נכון, הן תמיד תמיד יחזירו אאוטפוט, וזה משהו שהוא קבוע, הוא לא ניתן לשינות. אוקיי? דטרמיניזם אומר שבעבור אותו האינפוט, הפונקציה תמיד תחזיר את אותו האוטפוט. אוקיי? זה לא משנה באיזה, זה לא משנה מה השעה ביום, או לא משנה באיזה סטייט נמצא המחשב שלנו, אנחנו תמיד בהינתן אותו אינפוט, תמיד נקבל את אותו אאוטפוט. ופיוריטי אומר שהאפקט היחיד שפונקציה יכולה לעשות, הדבר היחיד שפונקציה יכולה לעשות זה לחשב את התוצאה שלה, את הריטרן ואליו שלה, ולא שום דבר אחר. בפונקציה לא יכולים להיות אפקטים שהם לא בהגדרה של הפונקציה, כלומר סייד אפקט. היא לא יכולה לעשות שום דבר שהוא לא חישוב הערך שהפונקציה מחזירה. עכשיו, אם היה לנו, אם כל הפונקציות שלנו היו מקיימות את התכונות האלה תמיד, היינו מקבלים איזשהם פרופרטיז שהיו עוזרים לנו, היו מאוד עוזרים לנו לקבל כל מיני בנפיץ כאלה שמיניתי כאן. הבנפיט הראשון הוא משהו שנקרא equational reasoning. אני לא יודע אם יצא לכם לשמוע את הביטוי הזה, אם לא, אז תחפשו אותו. equational reasoning אומר בעיקרון שאנחנו יכולים להתייחס לכל האפליקציה שלנו כאוסף של ביטויים. והביטויים האלה, בגלל שהם קבועים, בגלל שהאופי שלהם הוא של ביטוי מתמטי, כן, פעם שנייה, אנחנו בגדול יכולים להבין מה המשמעות של כל ביטוי פשוט על ידי החלפה. פשוט על ידי substitution של הערכים. יש לנו ביטוי שהוא y שווה x שווה y פלוס 1, אז אנחנו במקום ה-y פשוט יכולים לשים את התוצאה, את הערך של ה-y, ולהבין מה זה עושה. אנחנו לא, שום דבר לא פועל מאחורי הקלעים. אנחנו תמיד יכולים להבין מה המשמעות של ביטויים, פשוט על ידי הסתכלות של מה המרכיבים של הביטויים האלה. ולעשות פשוט substitution מאוד מאוד פשוט, ולהבין מה זה אומר לגבי הקוד שלנו. זה עיקרון, זה משהו שהוא מאוד מאוד, משהו שהוא מאוד מאוד מפשט הבנה של קוד. הדבר, התוצאה ההפוכה של הדבר הזה, זה אומר שריפקטורים בצורה כזאת הופך למאוד טריוויאלי, בגלל שמדובר תמיד בערכים ואקספרשנים, אפשר פשוט, הריפקטורים הוא פשוט לקחת כמה אקספרשנים, פשוט להזיז אותם למקום אחר. אנחנו לא צריכים לוודא ששברנו איזשהו פלור. בצורה כזאת, בדרך כלל, אם הטייפים מתיישרים, אם זה מתקמפר, בדרך כלל זה אומר שהריפקטורים שלכם עבר בהצלחה, ואתם כמעט אף פעם לא תצטרכו להריץ כל פעם טסטים אחרי זה, זה פשוט יעבוד. אגב, טסטים זה אומר שהטסטים שלנו הופכים להרבה יותר קלים. אם כל פונקציה תמיד בהינתן אותו אינפוט מקבלת אותו, מחזירה את אותו אאוטפוט, זה מאפשר לנו לא רק לעשות יוניט טסטים שבודקים ערכים בודדים, זה מאפשר לנו להגדיר סוויטות של בדיקות, מה שנקרא property based testing. אנחנו יכולים להבין מה המאפיינים של הביטויים שלנו, ולפי זה לג'נרט ערכים שתמיד עונים למאפיינים האלה. וככה אנחנו כל פעם שנריץ את הסוויטה הזאת, אנחנו תמיד נגדיל את הקוורג' שלנו, כי זה תמיד יהיה עם ערכים שאנחנו אפילו לא חשבנו לבדוק איתם. אז זה משהו שמאוד מאוד טוב, כי זה מקל באמת על הנכונות של הבדיקות. כי גם ב-FP עושים טסטים, פשוט לא עושים אותם בצורה פרטנית בדרך כלל. עוד עיקרון שזה נותן לנו זה מעין איזשהו inversion of control, אבל inversion of control לא במובן של קונטיינרים חס וחלילה, אלא במובן קונספטואלי. אם כל פונקציה תמיד מחזירה ערך למעלה לקורא, אז תמיד השליטה נמצאת אצל הקורא. השליטה נמצאת אצל ברמה הכי עליונה, כי תמיד אני אקבל תוצאה ואני אקבל איזשהו ערך שהוא יותר עשיר ויותר עשיר, ורק למעלה אני יכול להחליט מה לעשות איתו. זה אומר שאם אני קורא קוד, אני אף פעם לא צריך ללכת לעשות go to definition כמעט, אני אף פעם לא צריך לצלול פנימה במצבים של object oriented או במערכות כאלה, הכל encapsulated בעלים, בקצוות, ב-private methods. אתם תחשבו על קוד שאתם צריכים לקרוא, אתם תמיד צריכים ללכת לנווט לעלים בשביל להבין מה קורה שם. פה זה קורה בדיוק הפוך, אנחנו תמיד מחזירים חזרה ערך, והערך הזה מתאר חישוב, והחישוב הזה, אנחנו יש לנו למעלה, ממש בסוף העולם אפשר להגיד, להחליט מה אנחנו רוצים לעשות עם החישוב הזה, זה עיקרון שהוא, זה משהו שהוא מאוד מאוד מקל על הבנה של קוד ועל על, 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 על פלו, אנחנו מסתכלים, אנחנו מחליפים למעשה את הקונטרול פלו בדאטה פלו, אנחנו מסתכלים פשוט על איך דאטה זורם בין הפונקציות.
והדבר האחרון אני לא ארחיב עליו, זה קונספט שנקרא פרמטריסיטי, כדאי לכם לחפש אותו גם, אבל זה אומר שפונקציות, אפשר להסיק מה הפונקציה עושה רק מתסתכל על החתימה שלה. אוקיי? זה אומר שאנחנו נראה איך בדיוק עושים את זה, אבל אנחנו נראה שאם החתימה של הפונקציה היא מספיק ג'נרית, היא מספיק מתארת את הדברים שהיא מספיק, מה נראה שאני מחפש? מספיק constrained, מספיק אדוקה בשביל לא לאפשר את כל האפשרויות, אלא רק לאפשר מספר מסוים של, של, של דברים שיכולה לעשות, אנחנו יכולים להסיק רק מהחתימה מה היא עושה, או יותר נכון, אנחנו יכולים לדעת מה היא בוודאות לא יכולה לעשות. זה גם, זה חוסך המון בקריאות של קוד ופשוט בכמות הדברים שאנחנו לא צריכים לבדוק. אנחנו גם נראה איך, איך זה בא לידי ביטוי. בסדר, לפני שאנחנו קצת מתעכבים, אז אני ננסה להתחיל לרוץ עם זה. בואו נראה כמה דוגמאות, אוקיי? יש לנו פה כזה print line. עכשיו, בעולם הרגיל, בעולם של סקאלה, אני לא כל כך, הפונקציה הזאת היא אולי, מה התכונות שלנו? יש לנו תכונה של totality, determinism ו-purity. הדבר הזה אולי הוא totally, כלומר, הפונקציה הזאת היא print line, תמיד תחזיר לי ערך חזרה, הערך הזה הוא לא מעניין, הוא unit, אבל אני אלא אם כן משהו קטסטרופי קרה והקונסול התפוצץ או שנגמר לי הזיכרון בבאפר או משהו כזה, רוב הסיכויים שתמיד אני אחזור מפרינט ליין. אז אפשר להגיד שהיא טוטלית. אפשר גם להגיד שהיא דטרמיניסטית, כי תמיד, לא משנה מה אני אכניס פה, אני תמיד אקבל ערך. אז מבחינתי אני כן יכול להגיד שעבור כל אינפוט היא תמיד מחזירה output, וזה תמיד יהיה אותו output, אבל היא בוודאות לא פיור, כי כל פעם שאני מריץ אותה, אז היא עושה עוד משהו. והדרך לדעת אם הפונקציה פיור או לא, היא כמו שאמרתי, על ידי substitution, תיקחו את print line, ותחליפו את print line בתוצאה של print line. תוצאה של print line לצורך העניין זה unit. אם כתוצאה מזה האפליקציה שלכם לא משתנה, או היא מתנהגת בדיוק אותו דבר, זה אומר שהפונקציה הזאת היא pure. אם בוודאות, במצב של print line זה בוודאות לא נכון, כי היא גם מתניסה משהו למסך, אז זה אומר שזה לא pure. זה property שנקרא referential transparency, אם שמעתם על זה, ו-referential transparency אומר שאתם יכולים להחליף את ה... את הפונקציה בתוצאה של הפונקציה, ואם כתוצאה מזה התוכנית שלכם, ההתנהגות לא משתנה, אז זה אומר שהפונקציה הזאת היא פיור. אותו דבר גם readline. readline היא גם אולי טוטלית, אבל היא בוודאות לא דטרמיניסטית, כי כל פעם שאנחנו נריץ readline, היא תעשה משהו ותחזיר לנו סטרינג אחר, אנחנו לא יודעים מה היא תחזיר. אותו דבר גם parse int, יכול להיות שהיא דטרמיניסטית, כי נגיד בהינתן אותו מספר היא תמיד יכולה להצליח ולהחזיר למספר, אבל היא בוודאות לא טוטלית, כי היא לא מוגדרת עבור כל המספרים, כל הסטרינגים שהיא יכולה לתת. אוקיי? עכשיו, בוא נדמיין רגע עולם, שנקרא לעולם הזה איזשהו, יש איזשהו קונספט, איזשהו כזה רעיון כזה שנקרא סקלזי. לא יודע אם שמעתם על זה, אז איזשהו פעם מישהו עושה איזה מצגת, יש את זה בבלוג שלי, לי הרוי. יש איזה, מישהו קרא לזה, the safe subset of scala. עכשיו בוא נדמיין סקאלה, בוא נדמיין את השפה הזו, שאין בה אף אחד מהדברים האלה. אין בנהלים, אין באקספשנים, אין בטייפקאסטים, אין בסייד אפקטס, אין בדברים שאפשר לעשות על קלאסים. אין ברפלקשן, יש לה ריקורסיה, אנחנו לא יכולים להתפטר מריקורסיה, ריקורסיה אינסופית זה רע, אנחנו יודעים כי טורינג השם בזה, אבל אנחנו לא יכולים לוותר על ריקורסיה. אבל בוא נגיד שחוץ מריקורסיה, כל הדברים האלה היינו מוותרים, פשוט לא היה לנו. כמה רחוק היינו יכולים להגיע? התשובה היא די רחוק, כי בעולם כזה, בעולם של סקלזי, בוא נדמיין אותו רגע, שכל הפונקציות שלי הן טוטליות, דטרמיניסטיות ופיור, אני יכול להגיד דברים על הפונקציות האלה. בוא נדמיין שבעולם הזה של סקלזי, הפונקציה הזאת print line, רק מלהסתכל על החתימה שלה, אני יכול להגיד בוודאות שהמימוש שלה הוא יוניט. היא לא יכולה לעשות שום דבר אחר. אז אני יודע שהמימוש שלה, מה שהפונקציה הזאת עושה, היא מחזירה ערך בסוג יוניט. זה הכל. אם כל העולם שלי היה כזה מוגבל, אז הנה, רק מלהסתכל על החתימה, אני יודע שלא יכול להיות פה משהו אחר. לא יכולה להחזיר נעל, לא יכולה להתפוצץ. פשוט תמיד תחזיר יוניט. אותו דבר גם print line. מה אני יכול להגיד על print line בעולם כזה שבו אין לי כל בעולם של סקלה הזאת? מי יכול לנחש? מה print line מחזיר? נכון, יכולה להחזיר כל סטרינג אפשרי, אבל מה אני יכול להגיד בוודאות על הסטרינג הזה?
אוקיי, נכון, הסטרינג הזה הוא קבוע. כיוון שדטרמיניזם אומר שבנתן כל אינפוט אני מקבל תמיד את אותו אינפוט, אין לי פה אינפוט, אז אני חייב לקבל סטרינג. אני יכול לקבל כל סטרינג, אני יכול לקבל סטרינג שהוא קוקו, את זה אני לא יודע להגיד, אבל אני כן יכול להגיד בוודאות שהוא תמיד יהיה קבוע. כי אין לי רנדומנס, אני לא באמת, שום דבר מתחת לרגליים לא יכול לקרות. וגם פה במצב של פרס אינט, בעולם של סקלזי, אז הייתי תמיד מצפה לקבל ערך. אולי במצב של סטרינגים שהם לא מספרים, הייתי מחזיר פה איזשהו ערך קבוע, נגיד מינוס אחד, או כל אחד מ-4 מיליארד אפשרויות שיש לי באינט, אבל תמיד הייתי יודע שחוזר לי איזשהו מספר, אוקיי? ועם זאת, בוא נלך ונראה איך אנחנו... איך אנחנו מתמודדים עם הבעיות האלה של פרשיאליטי בעולם שלנו? כל מה שאנחנו בגדול רוצים לעשות זה להפוך את כל המקורות לפרשיאליטי, לפרשל פנקשנס. או יותר נכון, כל המקורות שעלולים להתפוצץ לנו ברנטיים, אנחנו יכולים כמה שיותר מוקדם לזהות אותם ולהפוך אותם, אם אפשר, לשגיאות קומפילציה. אוקיי? במקרה של טו אינט זה מאוד מאוד פשוט, אנחנו יודעים איך לעשות את זה מצוין בעזרת אופשנס. מה שאנחנו יכולים לעשות, לא פה, מה שאנחנו יכולים לעשות, אתם רואים את זה פה? אנחנו יכולים לעשות פונקציה שנקראת פרסינט, שמקבלת איזשהו סטרינג, אוקיי? מה שהיא עושה היא תחזיר אופשן של פונקט. ואפשר לממש את זה בצורה כזאת, אפשר לעשות טריי ממש, של s.toInt. אפשר ממש להריץ את ה-toInt, ואם זה ייקשר אפשר להחזיר to option, אוקיי? מה שעשיתי בזה, שעשיתי פונקציה כזאת בשם טריי שמחזירה אופשן אינט, אני עכשיו הפכתי אותה בגדול לפונקציה טוטלית. עכשיו תמיד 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 מובטח שאני מקבל ערך מסוג אופשן אינט. אני לא יודע מה זה הערך הזה, אבל אני יודע שאני תמיד מקבל אותו. שזה אומר שעכשיו אני יכול לבוא לפה, לעשות פרסינט, אוקיי? לקחת את הריד-לאין. וזהו, העניין הוא שעכשיו אני צריך להתמודד, אני חייב להתמודד עם הדבר הזה, אני חייב לעשות עליו פאטרן מאץ' בשביל לדעת בעצם מה קרה, אז אני בעצם עושה, אני עכשיו יכול לעשות דף מאץ'. ואז במקרה של מן, במקרה שזה לא היה מספר, אני יכול לעשות משהו כמו print line you did not enter a number, ובמקרה של כן הצלחתי, אוקיי? אז אני פשוט אעשה את זה. זה כבר משהו שעובד, אוקיי? עכשיו אותו דבר אני יכול לעשות פה. פה יש לי קצת בעיה, אז אני כרגע אעשה איזשהו משהו מכוער ו... אנחנו נתמודד עם זה ממש עוד מעט. אז אני אעשה משהו כמו, אני אעשה var cont שווה true ברורים, אוקיי? אני אעשה פה איזשהו לולת y, ואז אני אגיד כל עוד אני בטרו, אז תעשה את הדבר הזה. שים לי את זה פה ל-false, אוקיי? ופה אני צריך לעשות שני דברים. אחד זה לנרמל את כל הסטרינג לדבר false, וכאן, במקרה שזה לא y וזה לא n, פשוט כל דבר שהוא לא y ולא n, אני פשוט אעשה קונט שווה טרו. אז הדבר הזה פשוט יעשה, ירוץ בלולה לנצח כל עוד אני לא מכניס משהו שהוא או y או n. בסדר? בצורה כזאת אני הצלחתי ממש כאן, בגדול לפי דעתי, לפתור את כל הבעיות הפרשיאליטי שיש לאפליקציה הזאת מבחינת input, אוקיי? הדבר הזה יודע להתמודד עם input לא ולידי. גם הדבר הזה יודע עכשיו להתמודד עם input לא ולידי, אני קשה לי לדמיין סיטואציה שבה אני ארסק את האפליקציה הזאת עכשיו. אבל מה בעצם עשינו כאן? עשינו משהו שכאילו מחזיר לנו total value, ואנחנו נאלצים להתמודד איתו. אבל פה אנחנו כאילו קופצים חזרה לעולם של פרשיאליטי, של כאילו של print line, של אינטראקציות עם העולם החיצון. אז אנחנו תמיד כאילו צריכים להיות, אנחנו לא יכולים להיות במוד אחיד, אנחנו כאילו תמיד צריכים לעשות switch gears ותמיד כאילו בשביל להבין איך הגענו לפה, אנחנו צריכים תמיד לסמלץ את הסטייט של כל המערכת ולהבין איך אנחנו הגענו לפה. היה לנו נורא נחמד אם היינו יכולים להפוך את כל הדברים האלה, את כל האינטראקציות עם העולם החיצון, את כל הפרשיאליטי הזה, ל-total functions. וזה למעשה מה שאנחנו הולכים לעשות. מעכשיו עד סוף ההרצאה, כל המטרה שלי תהיה, זה להראות בצורה שיטתית איך אנחנו הופכים את כל הדברים האלה, את כל הלולאות ואת כל הפרינטליים שהם אינטראקציות עם העולם החיצון ל-total functions, לפונקציות שמחזירות תמיד ערך שהוא קבוע ונתן אותו אינטראקט, אוקיי? הדרך שבה אנחנו צריכים לעשות את זה, וזה כאילו, זאת השיטה בגדול, זה להפוך את הקריאה הזאת, את האינטראקציה עם העולם החיצון לערך. הדרך שלי לעשות את זה, זה פשוט להפוך את הקריאה ללמדה,
שימו לב, כל מה שעשיתי זה דחיתי את הביצוע של הפונקציה הזאת. אוקיי? עכשיו x מייצג איזשהו כוונה לעשות אינטראקציה, אני צריך להריץ את ה-x בשביל שזה יקרה. אבל כמובן זה לא נוח לעבוד ככה עם הלמדות האלה, כאילו אני לא אפוך כל דבר עכשיו ללמדה ואני אתחיל לעשות את זה. אז כדי לעזור לנו קצת, אנחנו צריכים דאטה טייפ שיעזור לנו. אנחנו נקרא לדאטה טייפ הזה, היום. דאטה טייפ הזה ידע להחזיר לנו ערך מסוג A, כלשהו. מה שהוא יכיל, הוא יכיל איזושהי פונקציה שנקראת unsafe run. מה שה-unsafe run הזה מייצג, הוא מייצג את הלמדה. הוא מייצג איזושהי אינטראקציה עם העולם החיצון, איזשהו קוד סקלי שירוץ, שמחזיר לנו ערך מסוג A. בסדר? כל מה שאני עושה כרגע זה מגדיר איזשהו value, איזשהו immutable value, שמה שהוא עושה הוא מייצג אינטראקציה עם העולם החיצון, מייצג את הכוונה לעשות אינטראקציה עם העולם החיצון, יותר נכון הוא מתאר את האינטראקציה הזאת בצורה שהיא בצורת value, כמו option int שמתאר כוונה לעשות משהו שאולי חוזר ואולי לא, היום מתאר כוונה לעשות אינטראקציה עם העולם החיצון מתישהו כשנקרא. כדי שזה יהיה שמיש אנחנו צריכים פה שני דברים, אנחנו צריכים להגדיר פה מה. אני חלק מהדברים אני עושה בצורה שהיא די אוטומטית, אז אם משהו במובן תשאלו אותי, אבל אני פשוט הולך להקליט. אז מאפ יודע לקבל פונקציה שממירה A ל-B, ויודעת להחזיר IO של B. מה שזה עושה בגדול, זה יוצר לנו ערך IO מסוג חדש. אוקיי? מה שאני עושה פה במאפ, אני יוצר ערך IO מסוג חדש, ובתוך הלמדה שלו, בתוך הערך הזה, אני קורא ל-unsafe run החיצוני, ומעביר אותו דרך פונקציה F. אוקיי? זה מה שמאפ עושה, קרה? כמובן. אוי ובוי, שנייה. כן, תודה. אוקיי, ועוד משהו שיהיה לי פה שימושי, זה פלטמן, חבר שלו, שכמעט אותו דבר, הוא יקבל פונקציה מ-A שמחזירה IO של B, וגם זה מחזיר לנו IO של B, ואיך הדרך שבה זה עובד, פשוט יוצר IO מסוג חדש, שקורא ל-unsafe run החיצוני פעם אחד, מקבל IO עובי חדש, וקורא ל-unsafe run שוב. אני לא מתמקד בזה ספציפית, זה משהו שהוא מכני, פחות או יותר, תסמכו עליי שזה עובד, אבל כמו שאתם רואים, אני פשוט לוקח, מריץ את הלמדה, את הערך שלה אני מעביר דרך פונקציית F, אני מקבל חזרה IO של IO of B, ואז אני מריץ את זה עוד פעם בשביל לקבל חזרה ערך של IO of B, ככה אני משטח שתי אינטראקציות. הדבר היחיד שאני, הדבר נוסף שאני צריך לגדול זה איזשהו משהו שנקרא, איזשהו פונקציה שנקראת point, שיודעת לקבל איזשהו ערך קיים מסוג A ולהחזיר לי ממנו IO. IO הזה מייצג איזושהי אינטראקציה טריוויאלית עם העולם, זו אינטראקציה שיש לי כבר את הערך חבורה, היא לא באמת צריכה לצאת החוצה, זה דרך להפוך value שיש לי כבר ל-value בקונטקסט של IO. אוקיי? רק עם הדברים האלה, רק עם אותם החמש שורות קוד האלה, אני יכול לעשות עכשיו הרבה מאוד דברים. אני יכול מה שנקרא, מה שאני יכול לעשות עכשיו זה למעשה למדל את האינטראקציות עם העולם בצורה כזו. אני יכול לעשות פה פונקציה שנקראת put string line, שבהינתן איזשהו line של string, תעשה את הדבר הבא, תחזיר פונקציה של IO של unit. מה שזה יעשה זה ייצור ערך מסוג IO, שכשיקראו לו מתישהו, הוא ילך והוא יעשה את הפרינט ליין האמיתי. ייקח את הליין ויעשה את הפרינט ליין הסיסטמי האמיתי, הוא יעשה את האינטראקציה הזאת. אבל עד שלא נקרא לערך הזה, עד שלא נפעיל אותו, עד שלא נחבר אותו לחשמל, מה שנקרא, זה רק value of type IO, זה מה שאני רוצה, אני רוצה לחדד את זה בכוונה, כדי שברור שעד שאנחנו נריץ את זה בפועל, שום דבר פה עדיין לא קרה, זה רק מצהיר על הכוונה שלנו לעשות put string line, ולשים איזושהי שורת output. אותו דבר אני יכול לעשות ל-get string line, הדבר הזה מחזיר IO של string, וגם פה, הוא יוצר value of type IO, שכשיקראו לו, הוא פשוט עושה לנו read line.
ו-deprecate ה-dial. אוקיי? עכשיו, רק שיש לי את שני הדברים האלה, זה שני values, אני יכול לעשות פה דברים מעניינים. קודם כל, אני יכול להפוך את כל האפליקציה הזאת עם IO שלי. עכשיו, במקום לעשות פה print line, אני יכול לעשות פה put string line. עכשיו, אם אני אריץ את הדבר הזה, אתם יודעים מה יקרה? בדיוק כלום. כי הדבר הזה יוצר ערך, ערך מסוג ה-IO unit. אבל אני לא עושה שום דבר עם הערך הזה. אני לא מטפל בו. אז זה כאילו, IntelliJ היה צועק עליי שזה useless expression. קרה לכם מהפי פעם. כדי לעשות משהו שימושי עם הערך הזה, אני צריך כאילו לחבר אותו עם אקספרשנים הבאים בתור. אני עושה את זה בעזרת flatmap, שזה קומבינטור שמאפשר לי לשרשר דברים. אבל לעבוד עם flatmaps ככה זה לא הכי נוח, אז מה שאני עושה... זה בדיוק הפלטמאפ שהגדרתי, כי עכשיו פוטסטרים... כן, זה יפה, שאלה טובה. הסיבה שהגדרתי, לא רוצה להתעכב על זה, אבל הסיבה שהגדרתי ספציפית מאפ ופלטמאפ, זה כי סקאלה יודע להתייחס אליהם בחתימות האלה, בצורה מיוחדת, ולאפשר לי להשתמש בהם בסינטקס אחר שנקרא for comprehension, שכולכם נתקלתם בו, אני מניח. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לעשות for, שיודע לקחת את הדבר הבא. אני יכול לעשות כזה דבר. אני יכול לעשות, תריץ לי את put string line, הוא מחזיר unit הזה, אין לי ערך לשים פה, אז אני שם underscore. אוקיי? עכשיו הדבר הזה, יש לי פה פונקציית read line. מה שאני עושה, אני עושה name. ועכשיו במקום לקרוא לי read line, כי אני לא יכול בעולם שלי לקרוא לי console, אז אני אעשה get string line. אוקיי? אני אכתוב פה על כוונה לעשות, לקבל איזשהו input מתי שבאתי. וכשזה יקרה, האינפוט הזה יחזיר לי value שהוא name. אוקיי? בוא נמחק את זה. עכשיו, אחרי שקיבלתי name, אני יכול לעשות את הדבר הזה שוב. אוקיי? אז אני גם צריך לעשות פה ככה. אוקיי? בוא נזיז קצת שיהיה לנו. לא בסקאלה. בסקאלה אי אפשר. כן. ה-underline question הזה זה סינטקס שבמקור הושרה, ההשראה שלו היא במקור מהסקל, ובהסקל יש משהו שנקרא do notation, שבגדול עושים את אותו הדבר, רק שדו הוא הרבה יותר חכם בקטע הזה. זה לא כזה נורא, אפשר להתעלם מצד שמאל של הפור, מצד שמאל של לפני החצים, ואז פחות או יותר נראה כמו תוכנית פרוצדורלית, שזה פחות או יותר הכוונה. אוקיי, עכשיו יש לנו פה איזושהי גולה, עכשיו לולאות, ב-FP אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לעשות לולאות בעזרת רקורסיה. אז מה שאני אעשה, אני אגדיר לי פה איזושהי פונקציה בשם game loop, שגם היא צריכה name, כי אני מעביר את הname הזה לכל מקום. ה-game loop כרגע יחזיר ל-IO של unit, ואני עוד לא אממש אותו. אבל מה שאני אעשה זה, אני פשוט אקרא ל-game loop עם ה-name באופן קבוע, לנצח. עד שאני אצליח לצאת. וכל העסק הזה צריך להחזיר איזשהו יונית, אז אני אעשה בי של יוני. אוקיי? וכאן אני אחזור על כל העסק הזה, בינתיים אני רק אקח את כל הקוד הזה שלי נוח. אופס. אני לא רוצה להרוס לי כל הרפרנס. אוקיי? אני אדביק את זה בינתיים פה שיהיה לי רפרנס, בוא נסתכל על זה רגע. יש לי put string line, get string line, put string line וקריאה ל-game loop. עכשיו, כמו שאמרתי, אם אני מתעלם שנייה מהצד של החצים, אם אני שם ככה יד על הצד השמאל, אפשר לראות שכמעט, אם עוצמים קצת עיניים, אז כמעט אני מקבל בחזרה איזושהי תוכנית שנראית כמו תוכנית פרוצדורלית. אבל היא לא, היא תוכנית שמשורשרת, כל output של פונקציה פה משורשר עם הפונקציה הבאה בתור. ובצורה כזאת אנחנו יכולים לקבוע איזשהו רצף של הפעלות, זה לא סתם איזשהם ביטויים רנדומליים שקורים, יש לכל ביטוי output, והoutput הזה משמש את האינפוט של הפונקציה הבאה בתור, זאת אומרת, אי אפשר, אני לא יכול כאילו לעשות פה איזשהו comment out ודברים ימשיכו לעבוד, כי כל פונקציה פה תלויה באoutput של הפונקציה הקודמת, אוקיי? בואו נממש רגע את game loop. עכשיו, אמרנו ש... גם פה אני יכול להשתמש בפוקר פרנצ'אנס. נגיד, אני כבר לא צריך את האקזק כזה, אבל עכשיו יש לי פה כאילו איזושהי הגרלה של מספר רנדומלי. עכשיו, אנחנו יודעים שאני לא יכול סתם להגריל מספר רנדומלי, כי זה דורש איזושהי אינטראקציה עם whatever, עם שעון במערכת,
אני לא יכול סתם ככה לעשות את זה. מה שאני יכול לעשות זה גם אותו דבר. אני יכול להגדיר איזושהי פונקציה שנקראת next input, next int, שמקבלת איזשהו upper bound, ומה שהיא תחזיר, היא תחזיר IO של int. מה שזה יעשה זה גם ליצור ערך of type IO, שיקראו לו, הוא ילך לאס כזה, ועכשיו במקום 5 הוא יקרא ל-upper, אוקיי? ועכשיו אני יכול בעצם לעשות next int, של 5. ועכשיו אני לא יכול לעשות פלוס 1, כי אני כבר לא מקבל ערך, אני מקבל איזשהו IO. אז מה שאני צריך לעשות זה למפות את הערך שחוזר מפה לפלוס 1. אוקיי? אז ככה אנחנו כאילו, זה upper bound, אז זה יחזיר לי 0 עד 4, ואז אני תמיד מחבר 1 כדי לקבל בין 1 ל-5. אוקיי? אז הצלחנו לקבל מספר רנדומלי בצורה כזאת. כן. אני יכול, אבל אז איפה אני אשים את ה... אני לא באמת יכול, כי אני לא יכול לעשות את זה בקונטקסט, כי מה שקורה, הצד הזה הוא כאילו הצד שמוציא לי דברים מהיום, אבל... כן. כן, ואז אני כן, expected string נאם אני לא יודע, אני קצת צריך לעשות דישוגר כדי לראות מה זה באמת עושה, אבל אני לא משוכנע במאחור שזה עובד, כי הכל פה איזשהו רצף של צריך לבדוק, בסדר? אני אסתכל על זה, אני אסתכל על זה בהמשך. רגע, שנייה. בוא נעשה סדר. שנייה, שקט. רגע, סליחה, חבר'ה. בוא נעשה זה. הייתה פה שאלה של מה הרווחתי שעשיתי את הדבר הזה. שוב, המוטיבציה הכללית מאחורי הדבר הזה, אנחנו תכף נראה, שכל דבר כזה, כל דבר כזה ב-IO, הוא מבחינתי תוכנית קטנה. קטנה שמתארת איזשהו משהו בעולם. התוכנית הזאת, הדבר הזה מתאר תוכנית שיודעת לשים שורת האוטפוט. אני לא יודע איך היא הולכת לעשות את זה, אבל זה מה שהיא מבטיחה לי שהיא תעשה. היא נותן סטרים, היא תמיד תשים את זה באוטפוט. אותו דבר גם התוכנית הזאת, היא ממש, היא תוכנית לכל דבר. היא לא תלויה בשום דבר חיצוני, ויש לה אוטפוט מאוד מאוד מוגדר. כאילו, האוטפוט שלה פה הוא IO שהולך לעשות משהו מתישהו. וגם פה, זו איזושהי תוכנית שמתארת כוונה להביא לי איזשהו מספר לפי איזשהו הפרדה. מה שאני עושה בגדול, זה אני מרכיב דברים יותר גדולים מדברים הרבה יותר קטנים. עוד פעם? לא, אבל האוברלוד הזה, הוא מקבל פשוט אינט, הוא לא מקבל סיד או משהו כזה, כאילו אתה לא יכול לדעת מה הערך שעזור פה, זה רנדום, זה סטייט, ספציפית במקרה של רנדום יש איזשהו סטייט שנשמר ונדרס כל פעם שאתה משתמש בזה, אז כאילו ככה אתה מקבל ערך רנדומלי כל פעם. בגלל שאמרנו שאנחנו בעולם הזה לא יכולה להיות לנו באמת רנדומלי, אפשר למדע, אנחנו נראה בהמשך תכלס איך ממדלים רנדום ב-FP, אנחנו פשוט צריכים את הסטייט להחזיק אקספליסט אצלנו. אנחנו נראה, אבל בגדול הסיד, הרנדום סיד שמשמש את האלגוריתם של הרנדום, אנחנו גם מקבלים אותו בתור value, ואנחנו יודעים מה ה-value הזה, אנחנו בעזרתו יוצרים ערך חדש. אבל הפואנטה כאן, שאני בונה קומפוזיציה של תוכניות יותר גדולות ותוכניות קטנות. ואם יש לי דברים שקורים פשוט out of band, כאילו פשוט דברים רנדומליים שקורים, אין לי היכולת לעשות איזו קומפוזיציה. אני לא יכול פשוט לקחת חתיכות ולהדביק את זה. זה פשוט לא יעבוד. אוקיי, בואו ננסה, כי אנחנו קצת באיחור, אז בואו ננסה לרוץ עם זה. אז יצא לנו מספר. זה אנחנו כבר יודעים לעשות. אני פשוט הולך להדפיס פה את הדבר הזה, אני מחליף את הפרינט ליין לפוטסטרינג ליין. כאן יש לנו את הדבר הזה, אנחנו צריכים, קודם כל אנחנו צריכים לקרוא את שורת אינפוט.
כי כל שורת אינפוט אנחנו כבר יודעים. ראינו איך עושים את זה, יש לנו get streamline, אני קצת מזיז פה דברים כדי שיהיה מיושר, לא חייבים. אז אני אעשה get streamline. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות זה למעשה את כל הדבר הזה. קיבלתי שורת אינפוט, אני רוצה לפרסר אותה, כדי להבין אם קיבלתי מספר או לא. אז מה אני עושה? אני עושה את הפרסקי, את הפונקציה הזאת שכבר הגדרתי למעלה. היא צריכה לקבל סטרינג, יש לנו סטרינג, סטרינג הזה זה אינפוט. עכשיו, הדבר הזה, אני צריך לבדוק מה קיבלתי ולפי זה להחליט מה אני מחזיר. אני יכול לעשות זה בפאטרן מאצ'ינג מאץ', אני יכול לעשות עוד משהו שנקרא, אני יכול לעשות פולד. פולד למי שמכיר זה דרך כאילו להריץ, לקפל ביטוי ולקבל ממנו value. מה שנחמד בפולד על אופשן, הוא מקבל שני אוברלודים, הוא מקבל כאילו שתי פונקציות. אחד שמה עושים במקרה של empty, והשנייה מה עושים במקרה שהוא not empty. אז במקרה של empty, שזה כאילו האוברלוד הראשון, אז אני פשוט הולך להחזיר את הדבר הזה. אני הולך להחזיר ערך. שאומר, תדפיס את ההודעה ב-not enter a number. אני מחליף את זה לפוץ טיימן. במקרה של not empty, במקרה שיש לי guess, okay? אז מה שאני הולך לעשות, זה סתם העדפה, אפשר היה לעשות את זה בפטר מאץ', אבל אני רוצה שתראו כאילו שזה לא באמת משנה. Okay? אז אני הולך פשוט לקחת את זה, וגם, נשים פה, וגם כאן אני צריך להחליף את זה ל-Fitstreamline, וגם פה נעשה Fitstreamline, וזהו, עכשיו אני אשתה. בואו נראה מה עשינו. מה זה פולד? מה פולד מחזיר? פולד מחזיר לי, יש פה טייפ אינפרנס, כאילו שאני לא כותב את הטייפים אקספליסיטלי, אבל פולד מחזיר לי IO של יוניט. אוקיי? איך הוא עושה את זה? במידה והערך הזה אונן, אז אני אקרא לאוברלוד הזה, אני אקרא לפונקציה הזאת, והפונקציה הזאת היא מחזירה לי ערך IO יוניט שהוא בא מפוטסטרינה, שאומר, אני הולך להחזיר תוכנית שתדפיס משהו למסך. במקרה של גס שיש לי מספר ביד, אני הולך להחזיר או את זה או את זה. בכל מקרה אני מחזיר תוכנית מסוג IO יוניט. עכשיו, ה-for comprehension לוקח את התוכנית IO יוניט ומריץ אותה, ומקבל פה את התוצאה. במקרה שלנו אין תוצאה כי זה יוניט, אבל ככה זה עובד. אני בונה תוכנית, נותן אותה ל-for comprehension, for comprehension מבצע שלב בתוכנית, ולוקח את התוצאה ומעביר אותה לפקודה הבאה. אוקיי? אז את החלק הזה הצלחנו להתמודד. עכשיו, יש לנו פה עוד איזושהי גולה, אז את זה אנחנו כבר יודעים לעשות, אנחנו צריכים להצטרף גם לעשות פה איזושהי ריקורסיה. מה שאני אעשה, אני אעשה פה כזה דבר. אני אעשה פה איזשהו ערך שנקרא קונק, ואז אני אעשה פה פונקציה שנקרא צ'ק קונטיניו, שמקבלת גם נעים, כי אנחנו צריכים לשאול את היוזר משהו. אוקיי? ועכשיו, אני אעשה כזה דבר. נעשה ככה, if קונק, אם קיבלתי איזשהו ערך, אז אני פשוט אקרא לגיימלוק, כאילו אני רוצה להמשיך, היוזר אמר לי להמשיך, אז אני פשוט אקרא לעצמי מההתחלה. אחרת אני צריך להסתיים, כאילו אני החלטתי שאני לא רוצה להמשיך, אני רוצה לצאת. עכשיו, הדבר הזה צריך לקבל ערך מסוג יוניט, שזה מיוצא ככה בסקאלה, אבל אני נמצא פה בקונטקסט של IO, אני חייב להחזיר IO של יוניט. אז בשביל זה, כדי להפוך ערך למשהו שהוא בקונטקסט של IO, הגדרתי את הפונקציה הזאת בשביל פוינט, שיכולה לקחת כל ערך מתאים ולעטוף אותו ב-IO. אז הדבר הזה עכשיו מחזיר לי או game loop שזה IO של יוניט, או IO point שזה גם IO של יוניט. אוקיי? והדבר הזה גם כאן לא צריך להחזיר כלום, אז אנחנו עושים דיבור כאן, והעסק הזה כמעט סיימנו. עכשיו רק נשאר לי דבר אחרון, אז דקה, בוא נסיים את check continue ואז אנחנו אני מתייחס רגע לשאלה. אוקיי? אז אני אעשה פה איזושהי פונקציה בשם check continue, שהיא מקבלת name, ומחזירה פעם IO של בוליאן, כי אני מצפה ממנה שתחזיר לי auto or false, או יותר נכון IO של auto or false. דרך שבה אני אעשה את זה זה גם, זה for comprehension, אני לא מבין את זה רגע פה. וגם כאן, אני רוצה קודם כל לשאול משהו את היוצר, אז אני אעשה put streamline של do you want to continue? תראו איתי. ממש עוד מעט מגיעים לחלק המעניין. אוקיי? אז גם פה, מה אני צריך לעשות? אני צריך כאילו לקרוא עכשיו שורת אינפוט. אוקיי? אז אני אעשה get string line. אבל הבעיה היא שאני לא, מה שהייתי רוצה לעשות זה get string line נקודה to lowercase. אבל גם כאן, אני לא יכול לעשות to lowercase, כי זה כבר לא מחזיר לי string,
זה מחזיר לי IO של סטרינג, אז אני גם פה, אני אעשה map, ואני מפה את התוצאה ל-to the waters. כן? עכשיו, אני רוצה בעצם לפרסר, לעשות pattern match על התוצאה, אז אני אקח את הדבר הזה. אז יש לי input, אז אני אעשה ממש פה. input, ניקח פשוט את זה, as is, אוקיי? זה אני מכרע. עכשיו, נעשה match. עכשיו, במקרה, במקרה וקיבלתי yes על ה-input, אז מה שאני אעשה, אני רוצה להחזיר 2, אבל אני רוצה להחזיר IO של 2, אז אני אחזיר IO point של ערך 2, פה אני אחזיר IO point של ערך points, וכאן במידה שזה לא זה ולא זה, אני פשוט אקרא ל-check continue, לעצמי שוב בלולה, וזה ירוץ ונצח, וזה יחזיר קונט, גם את זה אני מחד. בואו חצי שנייה אני דקה אסתכל על SBT, לראות אם אני מקמפל, יופי, אני נראה שלא עשיתי פה שגיעות זה, יש לי SBT כזה ברקע שמקמפל לי דברים. בואו נעבור על זה עוד פעם, אני שואל משהו את היוזר, לוקח input מהיוזר, ממפה אותו ל-lower case, עושה עליו pattern match, במידה ואמרתי yes, אני מחזיר תוכנית שמסתיימת ב-true, אחרת אני מחזיר תוכנית שמסתיימת ב-false, אחרת אני פשוט קורא לעצמי ונמשיך לעצמי. ונראה לי שזהו, אני גם מתקמפל, אז בואו ננסה, בואו נראה אם זה עובד, אני מדבר פה כזה main entry point, ופה בדיוק, עכשיו אם אני, לפני המיין, אם אני אנסה להריץ את זה, לא יקרה כלום עדיין, כי כל מה שעשיתי בינתיים, זה בניתי תוכנית שמשורשרת מערכים ב-IO, עכשיו אני צריך למעשה מה שנקרא בסוף העולם, זה סוף העולם שלי, כאילו זה כבר ה-entry point למערכת, רק פה אני יכול ממש להריץ את התוכנית שלי. אז הפונקציה שלי נקראת game, וכאן אני אעשה unsafe run, ופה למעשה אני מחבר אותה לחשמל. עכשיו כל השרשורים האלה שעשיתי עד עכשיו, פה הם ממש הולכים לפעול. ואם אני אריץ את זה, אז הנה, what is your name? Igal, log is enter a number, בוא נכנס קשקוש, אז יכתוב you did not enter a number, you want to continue, say no. הנה נראה שזה עובד. בואו נסתכל על זה שנייה, אז נראה כאילו אני אפשר להגיד שכאילו מצד אחד שקצת יותר קוד, זה סקאלה, אז ככה זה, מצד שני, יש פה משהו מעניין, כאילו אם מתעלמים שנייה מכל החצים, יש פה flow, יש פה סינטקס, יותר נכון, יש פה איזשהו מבנה, המבנה הזה הוא איזשהו מבנה שנאכף, כאילו אפשר להגיד שהוא נאכף על ידי הקומפיילר, מצד שני הוא מבנה שהוא לגמרי עשוי ליקודיות, אני יכול להסתכל על כל דבר פה בתוכנית, אוקיי? וכל דבר בפני עצמו הוא עצמאי לחלוטין. יש לו אינפוטים מוגדרים ואוטפוטים מוגדרים. למשל, הרי מה זה for comprehension? זה sugar מעל flat ו-mat ו-flat map שעשינו. אם אני אשתמש בפיצ'ר של IntelliJ שעושה לי דישוגר, אני יכול לעמוד על for ולעשות דישוגר, אז תסתכלו שכל דבר פשוט flat map שלוקח את התוצאה של הפעולה הקודמת, ומאכיל אותה כאינפוט לפעולה הבאה, וגם פה זה flat map שלוקח את זה וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אבל כל דבר בפני עצמו הוא תוכנית שהיא stand alone. מה שעשיתי פה זה איזושהי הרכבה של תוכניות שמביאות לי משהו שונה. עכשיו, דקה לפני שנשאל אתכם שאלות, אני רוצה רגע לעצור ולהגיד, אוקיי, סבבה, עשינו את זה, אנחנו למעשה קיבלנו פה הגדרה, definition, של פיור פונקשן של תוכנית שהיא פיורלי פונקשן, כי כל דבר פה הוא למעשה אין פה משהו שהוא אימפיור, חוץ מהשורה הזאת שום דבר פה לא רץ בלי סתם ככה, וכל דבר יש, כל דבר עונה לדרישות של טוטליטי דטרמיניזם אימפיורלי, כל פעם אני מקבל אימיוטבל ואליוז, אבל אם אני מסתכל על זה קצת יש פה משהו שמרגיש לא בסדר, יש פה קצת משהו שמרגיש לא מספק, זה נראה ש נראה שכאילו עבדנו קצת, אבל איפה, בוא נראה אם אני מקבל איזשהם benefits שדיברתי עליהם בהתחלה, של להיות מסוגל להסתכל על תוכנית ולהבין מה היא עושה, ואין כאלה. כן. כן. נכון. נכון, אבל ה-IO הוא תמיד אותו IO. ויותר נכון, יותר נכון, הטריק הוא, זה יש טריק. אין לנו יכולת להשוות בין שני למות. אין דבר, אי אפשר. בגלל ריקורסיה אינסופית, אנחנו לא יודעים להגיד אם reduction של expression מסוים אי פעם מסתיים, אין לנו יכולת להשוות שתי פונקציות.
אין, זה מגבלה בשפות שהן לא שפות טוטליות. אם אני אקרא לנקסטים פעמיים, אני אומנם תמיד אקבל פעמיים ערך מסוג I או int. כל אחד בפני עצמו הוא ערך מסוג I או int. אני לא יודע אם זה להגיד אם זה אותו ערך או לא. אני יודע להגיד שזה תמיד ערך מסוג I או int. זה כמו שקיבלתי I או, זה כמו שקיבלתי option int, אני לא יודע אם זה נאנו שם עד שאני בעצם נעשה לפאטרן, אותו דבר פה. שוב, זה קצת, זה כאילו, אני מדבר על העטיפה, לא על התוכן. כאילו, אני מבחינתי עובד באיזשהו עולם סמנטי שמייצר משהו. אבל בואו נסתכל על זה רגע. מה יש לי כאן? מה עשיתי בעצם? לקחתי ערך מסוג היום, ואני כאילו הכנסתי אותו פה בכל צומת, כאילו, הכנסתי איזשהו layer of indirection. אבל מה זה היום הזה בעצם? מה הוא מייצג? מייצג איזשהו, אנחנו תכף נמצא להפסקה. הדבר הזה, יותר נכון, הדבר הזה, מייצג פונקציה מכלום ל-A. כשאני מסתכל על זה, אין לי שום דרך לדעת מה הדבר הזה עושה. הדבר הזה מייצג כל פיסת קוד סקלאי שלי. אני לא יודע, רק מסתכל על הדבר הזה, אין לי שמץ של מושג מה זה עושה. בעבר הזה, כאילו, זה יכול לעשות כל דבר. אוקיי? הדבר היחיד שהיום מאפשר לי לעשות בהינתן החתיכה הזאת, זה או לשרשר אותה עם חתיכות I או אחרות בעזרת הקומבינטורים האלה. או פשוט להריץ את זה בסוף העולם, כי יש לי טען ספרה. הדבר היחיד שאני יכול לעשות עם זה זה להריץ את זה, או לשרשר את זה עם I או ואני זכרי. אין לי יכולת introspection, אין לי דרך להסתכל פנימה. והדבר הזה שלא מאפשר להסתכל פנימה, קצת מקשה עליי ולנסות להבין, אני אמרתי כאילו שאני יכול להסתכל על הדבר הזה, אני אעשה command J שזה control J, control J, כן, זה איזשהו מיני דוקומנטיישן, זה פיצ'ר שאני אתן לי. אם אני אסתכל על הדבר הזה, מישהו תן לי חתימה בצורה כזאת, אני רואה איזה dev שהוא pull string line, שהוא מקבל string ומחזיר I או unit. זה יכול לעשות כל דבר, אני לא יודע באמת מה זה עושה, אני יודע שזה עושה איזושהי אינטראקציה, כי I אומר לי שיש לי פה איזושהי אינטראקציה עם העולם החיצון, זה explicit. אני לא יודע מהי האינטראקציה הזאת, אני כאילו צריך להיכנס פה פנימה בשביל לדעת שזה בסופו של דבר עושה לי להם. אותו דבר גם פה, זה מחזיר סטרינג, אני לא באמת יודע איך זה עובד, כאילו הדבר הזה בסופו של דבר יכול לעשות הכל. אז יש כאן בעיה, הבעיה היא באופן כללי, שזה באופן קצת פרדוקסלי, בגלל ש-IO הוא כל כך חזק, הוא מגביל אותנו ביכולות של דברים שהוא נותן. הוא מאפשר לי לעשות הכל, ולכן אין לי כל כך דרך לדעת מה זה הכל הזה. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, כל זה הוא לא מספיק טוב. מה שאנחנו נצטרך לעשות, זה בעיקרון לוותר על הכוח של היום. יותר נכון, אנחנו רוצים את העיקרון של the principle of least power. אנחנו רוצים לוותר את כל הכוח של היום, ולמעשה לקבל סוג של program to an interface. אנחנו רוצים להיות מסוגלים לעשות איזשהם יכולות של לדבר עם העולם החיצון, יכולות לדבר עם הקונסול, ברמה שהם הרבה יותר fine grain. כאילו לא IO שיודע לעשות הכל, אלא לציין את היכולות האלה במפורש, שרק את היכולות האלה אנחנו יכולים לעשות. בואו ניקח 15 דקות הפסקה, נלך לאכול, אחרי שנחזור, אנחנו בדיוק נראה איך עושים את זה, ואם יש לכם שאלות אני אשמח, אם לא תחשבו על שאלות, וכשנחזור אנחנו נראה איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. אם לפני שממשיכים היו עוד שאלות. בסדר, אז בואו ננסה להרים. אז מה שאני אמרתי שהבעיה שלנו לכאורה, שאנחנו משתמשים בהיום, ובגלל שהיום נותן לנו רק את היכולת להריץ בסופו של דבר איזשהו קטע קוד סקלאי, שאין לנו דרך לדעת מהו, אז זה מפריע לנו בלנסות להבין, כאילו, זה לא, אנחנו לא מקבלים מזה את הבנפיט שאמרתי קודם. בנוסף, יש פה עוד בעיה, שזה לא באמת עוזר לנו לעשות את זה יותר טסטבילי. בסופו של דבר, אני כן הולך לקרוא את printline ו-readline מקונסול. לא תהיה לי דרך לבדוק את זה עם values שהם לא באים מקונסול. אם הייתי רוצה לבדוק את זה משהו, כאילו, רשימה של סטרינגים, שהם לא באים מ-input, אז אין לי פה את היכולת. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו צריכים בעיקרון, כמו שאמרתי, לוותר על הכוח של השימוש ב-IO, ולעבוד עם דברים, לעבוד עם אבסטרקציה, לעבוד עם דברים שנראים כמו IO. אוקיי? מה זה אומר נראים כמו IO? יש לנו בסקאלה את היכולת, במקום להשתמש פה באיזשהו טייפ, הרי מה נראה כמו IO? זה איזשהו
איזשהו טייפ שיש לו generic argument אחד, יש לו type parameter, I או של A. עכשיו בסקאלה, את הדרך לבוא ולהגיד, אני יכול לעבוד לא עם IO, אלא אני יכול לעבוד עם כל F. אני יכול לעבוד עם כל F, אני יכול לעבוד פה עם כל דבר שנראה כמו A, כלומר כל דבר שיש לו type parameter אחד. אוקיי? מישהו לא מכיר את הסינטקס הזה? אוקיי, זה סינטקס שאומר, זה בסקאלה מאפשר להגדיר, אני יכול לשים פה במקום, זה כאילו מאפשר להגדיר generic argument, שאני יכול לשים פה כל דבר שמקבל generic argument אחד, כל type parameter. כלומר, אני יכול לשים פה list, אני יכול לשים פה IO, אני יכול לשים פה option, כל דבר שיש לו את השייפ הזה של משהו שצריך לקבל one, יש לו חור אחד, יש לו type call אחד, אוקיי? מה שהייתי רוצה בעיקרון זה לעשות game כזה, שיודע לעבוד עם כל F. אני משתמש במילה F כי זה איזשהו פן על המילה אפקט. הייתי רוצה לעבוד עם כל אפקט שנראה כמו היום, במקום לעשות סיבה או לעשות את זה עם F. אבל, אם אני עושה את זה עכשיו, האינטליג'נט צועק עליי, יש לי מלא מלא סקוויגליז. מה שעכשיו עשיתי בעצם, לקחתי ממנו את הידע הזה שיש לי, מה זה היום בכלל. הוא לא יודע עכשיו שום דבר על F, F זה סתמות. אין לי פה לא את היכולת לעשות for comprehensions, אין לי פה שום ידע על F. מה שלמעשה אני צריך לעשות, מה שאנחנו נעשה, זה לקחת ולהחזיר ל-F הזה את היכולות, את ה-capabilities המדויקים שאנחנו צריכים בשביל שזה יהיה שמיש. מה הדברים, מה ה-capabilities, מה היכולות האלה שאני צריך, המדויקים? אני צריך שלוש capabilities פה. אחד, אני צריך את ה-capability שיהיה מסוגל לשלושה תוכניות ביחד. כמו שאתם זוכרים, כל דבר פה מבחינתי תוכנית קטנה. ועכשיו אני רוצה בעזרת קום for comprehensions לשרשר אותם ביחד. אז אני אצטרך איזשהו capability של שרשר תוכניות. capability נוסף שאני אצטרך זה את היכולת לדבר עם קונסול, וה-capability שלישי זה את היכולת לקבל מספרים רנדומליים. אוקיי? בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אני עושה פה אנדו קצת. עכשיו, הדרך שלנו לציין capabilities בסקאלה או ב-FP הם בעזרת מה שנקרא type class. אם שמעתם את המושג type class או לא, type class זה מאוד פשוט, זה trait, זה איזשהו interface לצורך העניין, שמגדיר איזשהם יכולות, מגדיר איזשהו התנהגות, שאפשר להכיל אותו על אוסף של, על אוסף אחר של טייפים, בלי לעשות ירושה, okay? שזה מאוד מאוד חשוב. וזה מאפשר לנו למעשה להגדיר מעין capability scale. בואו נראה איך עושים את זה. capability הראשון, כמו שאמרתי, אני צריך את היכולת לשרשר תוכניות. אז בואו נגדיר trait, שנקרא פרוגרם. הפרוגרם הזה ידע לעבוד עם כל F, כל דבר שנראה כמו היום. מה הדבר הזה יודע לעשות? הדבר הזה יודע להגיד כמה דברים. אחד, הוא יודע לעשות, להגיד finish. בהינתן איזשהו ערך שכבר חישבתי, אוקיי? אז אני יכול פשוט לסיים את התוכנית שלי עם הערך הזה. יש לי ערך ביד, אני רוצה שהתוכנית שלי תסתיים, אני מייצג פה איזשהו משהו שנקרא finish, שבהינתן הערך הזה מייצג לי תוכנית שמסתיים. אוקיי? דבר השני שאני צריך זה את היכולת לשרשר שתי תוכניות ביחד. אני אעשה משהו שנקרא chain, שידע לעבוד עם איזה שהם שני ערכים. ואז הוא ידע לקבל f של a, ופונקציה מ-a ל-f של b, ולהחזיר לי f של b. אני אתעכב על זה שנייה כי אתם תכף תראו איך זה בא. אני רוצה להיות מסוגל לשרשר שתי תוכניות ביחד. יש לי תוכנית מאיזשהו, כל דבר שנראה כמו היום, תוכנית מסוג A. ואני רוצה להעביר אותה בפונקציה שמביאה לי תוכנית מסוג B. עכשיו, המקום היחיד שה-A הזה יכול לבוא ממנו, זה מכאן. רק מלהסתכל על הטייפים אני יכול להגיד את הדבר הזה בבדות. אני מקבל פה שני דברים, אני מקבל פה F של A, פונקציה שלוקחת כל A ומעבירה אותו ל-F של B, וה-A, המקום היחיד שהוא יכול לבוא, זה מכאן. זה אומר שאנחנו נצטרך לקחת ולהוציא את הערך הזה מפה, להעביר אותו דרך הפונקציה, אנחנו תכף נראה את זה. דבר נוסף שאני צריך זה map, כי זה שימושי של map, אז באופן דומה, קבל f של a, פונקציה מ-a ל-b, מחזירה f של b. אוקיי, עכשיו, כדי שזה יהיה type class, אני צריך קצת, בינתיים לצערי, type class זה לא first class concept בסקאלה, צריך לממש אותו בעזרת פיצ'רים של implicit, למי שמכיר. בעתיד בסקאלה 3 זה הולך להיות first class citizen ואני אראה לכם בסוף איך אנחנו מוותרים על כל הבוירטייט הזה שאני הולך לכתוב עכשיו, אבל אני עדיין צריך לכתוב טיפה בוירטייט כדי שזה יהיה שמיש בתור type class. מה שאני צריך זה לעשות איזשהו object שנקרא program
ובפנים לעשות איזשהו משהו שהוא נראה ככה, apply של f, שמבקש implicit instance, instance של program f, מחזיר program של f, וזה פשוט האינסטנס. אני לא הולך להתעכב איזה שנייה, אני אסביר את זה בהמשך, אבל אני צריך את הדבר הזה רק שפסקל היה מרוצה. והדבר, הדבר הנוסף שאני צריך זה את היכולת, אני צריך עכשיו להוכיח שאני צריך לכתוב, שאני יכול לכתוב פרוגרם כזה מעל IOTI. מה אני בעצם צריך לעשות? אני צריך ללכת לפה, לעשות איזשהו value שנקרא לו פרוגרם היום. והדבר הזה אני צריך להגיד לו שאני רוצה לממש פרוגרם מעל IOTI. אוקיי? עכשיו IntelliJ יעזור לי פה עם ה-implement methods. לא צריך סקאלה דוק, לא יודע מה הבעיה שלו כאן עם ה-indentation, אבל מה שאני בעצם רוצה זה עכשיו לממש את האינטרפייס הזה, את הפרוגרם הזה שכתבתי פה מעל IOTI. זה מאוד פשוט, finish זה פשוט IO point. יש לי ערך ואני רוצה להמיר אותו לערך ששובד בקוטקסט של היום, יש לי IO point שעושה את זה. הדבר הבא זה chain. chain זה כמו שאתם בטח יכולים לנחש, זה דרך לקחת את הערך מ-IO של מ-F של N ולהמיר אותו ולהעביר אותו דרך פונקציית AFB. אז פשוט עושים את זה בעזרת flatmap. אני לוקח flatmap, הוא מייצג איזשהו sequence של פעולות, הוא לוקח את הערך מ-F של N ונותן אותו כאינפוט לפונקציה הזאת. ככה אני עושה בעצם סקוונציאליות בעזרת flatmap. flatmap מייצג איזשהו פעולת sequencing של computations. ומאפ, אותו דבר, אני לוקח F של N ואני מעביר אותו דרך מאפ שכבר אני ממש עובד. אוקיי? שוב, זה לא צריך להתעכב ספציפית לפרטים, אבל ככה זה עובד. הנה מימשתי instance של ה-type class program שמייצג לי concept של chaining של תוכניות מעל ה-type IO שלי. אוקיי? יש עוד דבר אחד שאני צריך בשביל להחזיר את היכולת לעבוד מעל כל, for comprehensions. אני צריך להוסיף קצת סינטקס כדי שסקאלה ידע לאכול את זה. אני עושה את זה בעזרת עוד feature scalar שנקרא extension methods, בשביל זה אני צריך להגדיר implicit class שנקרא לו program syntax. הדבר הזה ידע לקבל כל f, ידע לעבוד עם כל f של n. עכשיו מה שהוא עושה, הוא עושה כזה דבר. אני מגדיר פה פונקציית map, שבהינתן b, פונקציה מ-a ל-b, מחזירה f של b. עכשיו היא עושה את זה אך ורק אם קיים בסקופ implicit instance של program. אוקיי? אז אני עושה ואז אני גם צריך flatmap שלי, שזה גם, זה שוב, זה מחזיר לזה את החתימות שסקאלה מצפה להם בשביל להשתמש ב-for-compression. אני פשוט מדלגת את זה לאינסטנס של הפרוגרם שלי. פה אני צריך לעשות A שהולך ל-F של B, הדבר הזה מחזיר ל-F של B, וגם זה עובד אך ורק אם יש לי implicit instance של פרוגרם, פרוגרם F. וגם פה, אני לוקח את ה-implicit instance הזה ומעביר לו את ה-FA ואת ה-FA. אוקיי, זה שלושת הדברים, אני לא יודע שאני מתקמפל, אני מתקמפל, יופי. בעזרת שלושת הדברים האלה, אני החזרתי איזושהי יכולת לשרשר תוכניות עם סינטקס שיאפשר לסקאלה להשתמש בזה ב-for-compression, ממש עוד שנייה נראה איך עושים את זה. אני צריך עוד שני capabilities, אני צריך capability של לדבר עם קונסול. איך אני עושה את זה? אני מגדיר טייק, נקרא קונסול, טייק קלאס שידע לעבוד עם כל F, שיש לו את היכולות לעשות את הדבר הבא. פה סליחה, שכחתי, אני אצטרך עוד איזשהו API, עוד איזשהו enrichment שנקרא finish, שידע לעבוד עם כל F, כל עוד, כל F ו-A, כל עוד יש לו implicit instance של פרוגרם, כמו שאמרתי, אני כותב קצת בוילר פלייט, אחרי זה נראה איך נפטרים מהדבר הזה, כי כל זה אתם לא צריכים לכתוב גדולים, אבל אני פה כותב קצת בוילר פלייט,
כדי שתוכלו לעשות את הדבר הבא, בעצם קורא ל-instance, נקודה, finish. אני נותן לו את זה. זה כמובן שאני צריך לתת לו. אני משתמש בדבר הזה, זה איזשהו פיצ'ר סקלי שאומר, תעשה lazy evaluation. זאת אומרת, אם A בם כתוצאה מאיזשהו expression שהוא עוד לא evaluated, אל תעשה לו אבלואציה עד שיצטרכו. אל תעשה לו אבלואציה בכל סייד. זה נקרא by name convention. לא משנה, עוד פיצ'ר סקלי שעוזר, כן. כן. כן, אני בגלל זה אני תהיתי לכתוב פה איפה, לכתוב פה אינסטנס, אפשר לכתוב פה תכליס אינסטנס. האיפה זה והאיפה זה זה לא אותו איפה. בגלל שאני נמצא פה, זה כאילו משתנה, זה כאילו value וזה type parameter. הסקאלה, אם אני עומד פה, אז אתה רואה שההיילייטינג הוא רק על זה וזה. ופה ההיילייטינג הוא על כל אלה. איך? זה פשוט קונבנציה, אני חושב שזה ינוח. אני יכלתי לכתוב פה אינסטנס כאילו לצורך, כמו כאן. בהתחלה נגיד בהרצאה של ג'ון הוא משתמש ב-F, אבל זה רק עניין של קונבנציה. כמו שאמרתי, הדברים האלה לרוב לא צריך לכתוב עדנית, ואם כן, כותבים אותם בספריות, זה לא אמור להיות user code, אוקיי? עכשיו, שנייה, אני רק אחזור ואני ממש מהר את הקונסול. מה שקונסול ידע לעשות זה גם, הוא ידע לעשות put-streamline, שבינתן שהוא line של text, אוקיי? הוא ידע להחזיר לי F של line. כי הוא לא מצפה, אני לא מצפה להחזיר משהו בפרט. וגם פה, get streamline לא מקבל כלום והוא מחזיר f של streamline. עכשיו, גם פה צריך לממש איזשהו boiler plate שנראה ככה, איך אני אסביר מה זה עושה. ואז גם פה, implicit instance של console f, תחזיר console f. אוקיי? וגם כאן אני צריך להוכיח שאני יכול לכתוב כזה דבר מעל ה-Yotype. אז אני הולך לפה, לקומפיין המשק של היום, כי זה פה פרסמים את הדברים האלה, אז אני כותב implicit, אבל console error. עכשיו פה שימו לב, אם אני עושה new console מעל היום, כדי לממש את זה, אני כבר למעשה מימשתי. מה אני צריך? אני צריך לממש את האינטרפס הזה ולדלגט את זה ל-IO. את זה עשינו כבר. עשינו את זה פה. אני פשוט לוקח את שתי השורות האלה, שם אותם, כאן, והנה יש לי מימוש. שוב, אני מממש את הקוד קונסול מעל ה-AOType, פשוט עושה את הדלגציה הזאת. אז בצורה כזו, אנחנו מימשנו את זה, עשינו ריוז, כי מימשנו, עשינו את זה מכל. עוד שני דברים שאני צריך זה איזשהו סינטקס, איזשהו API שנראה ככה. API שנקפוץ לימן, שידע עכשיו, שידע לעבוד עם כל אלף, כל עוד יש לו capability של לכתוב לקונסול. אני תכף אסביר מה זה הסינטקס. והדבר הזה מחזיר f של, סליחה, אני מקבל line של string, מחזיר f של unit, מה שהוא הולך ועושה, הוא עושה console f, נקודה, string line, עושה מפני. אני אתעכב על זה שנייה כי יכול להיות שאת הסינטקס הזה לא ראיתם אף פעם, יכול להיות שאתם לא יודעים מה זה אומר. מה קורה פה? פה זה קצת עניין של סקאלה. סקאלה יודע, הדבר הזה נקרא implicit parameter list. זאת אומרת שהקומפיילר הולך וישלים את האינסטנס הזה, אם הוא ימצא אותו, ישים אותו פה, אם הוא לא ימצא אותו, זה לא יתקמפל. אוקיי? ככה ממדלים טייפ קלאסי בסקאלה. עכשיו, יש שתי דרכים לכתוב את זה, יש דרך לכתוב את זה ככה, explicitly, מה שנקרא explicit implicit. או שיש את השיטה הזאת לעשות את הנקודתיים האלה, זה מה שנקרא context bound. זה וזה שקול. עכשיו, מה זה הדבר הזה? אם לא הייתה לי את השורה הזאת, אם לא הייתי עושה את ה-apply, כל העסק הזה לא מתקמפל. עכשיו, אם אתם מכירים implicit בסקאלה, אתם יודעים שהדרך, אם אתם עובדים עם context bound, אם אתם לא עובדים עם משתנה, הדרך לחלץ את המשתנה, זה לכתוב פה implicitly של כזה. אוקיי? הטריק הזה עם ה-apply הוא בגדול כדי לא לכתוב implicitly. מה זה עושה? זה עושה איזשהו, מה שנקרא type application. שימו לב, f זה איזשהו type parameter שנראה ככה, type parameter למכור. כשאני עושה console של f, אני כאילו קורא ל-apply הזה, apply זה כמו constructor בסקאלה.
אז ברגע שאני קורא לקונסול של F, סתם מחפש, האם יש לי apply של F? ברגע שהוא מוצא את apply של F, הוא קורא לו. עכשיו, כדי לקרוא ל-apply של F, הוא צריך לספק, להביא implicit instance. אז זה למעשה טריק שאומר, שמבקש מהקומפיילר, תביא לי instance של קונסול ותחזיר אותו. זה פשוט הדרך שלי לעשות shorthand notation בשביל לא לכתוב implicit. אז כל הסיפור הזה הוא שוב, הוא קצת סוכר, הוא קצת enrichment, בשביל שיהיה לי יותר נוח להשתמש ב-capability זה. אז שתדעו שאם אתם רואים קונסול של F, אתם לא מבינים מה זה F, תסתכלו על ה-context bounds. ואנחנו ממש עוד מעט נראה איפה זה בא לידי ביטוי, כאילו איך זה, למה זה כל כך חשוב, שכל המידע הזה כאילו נראה, שיש לנו אותו מול העיניים. אוקיי? דבר נוסף שאני צריך זה לעשות אותו הדבר על ה-GetStreamline. וגם פה, GetStreamline יודע לעבוד עם כל F, כל עוד יש לו את היכולת של קונסול. והדבר הזה מחזיר את F של string. הדרך שבה עושה את זה, הוא הולך לאינסטנס של קונסול שאמור להיות מלמד. ופשוט מבקש ממנו גסטרים. אוקיי? דבר נוסף, דבר אחרון שאני צריך זה שהוא קפביליטי של random numbers. אז גם פה, אני מגדיר טייפלס שנקרא random. רנדום יודע לעבוד עם גם, עם כל F. כל דבר שאני אראה כמו היום. והוא חושף את היכולת לעשות נקסטינג. גם פה הוא מקבל איזשהו אפר ועד. ומחזיר F של אינט. אנחנו לא יודעים איזה אפקט, אבל האפקט שמחזיר אינט. בסוף, גם פה אני צריך קצת את הבוילרפלייט הזה. אז גם פה אני אעשה את זה שני דברים. אפליי של F שמבקש implicit instance של random random of F. מחזיר random F זה האינסטנס. גם כאן אני צריך להוכיח שאני יכול לממש אחד כזה מעל היום, אז אני הולך לחבר הזה שלנו ואני כותב פה implicit value random היום שזה לניו random מעל היום, וגם כאן אנחנו כבר מימשנו את זה קודם, כי זה למעשה החבר זה החבר הזה. פשוט מימוש מדלגת את זה לרנדום הסיסטמים, סקל יותר גדול. אוקיי, יש לנו שלושה קפביליטיז, שלוש קפביליטיז, יש לנו את המימושים שלהם מעל היום, אני רואה שאני מתקפל, מה שכחתי. כן, סליחה, וגם פה שכחתי להגדיר את ה-API. אני עושה ב-next int שיודע לעבוד עם כל F, כל עוד יש לו את ה-capability של random, גם פה צריך איזשהו upper int, והדבר הזה מחזיר F של int, ומה שהוא עושה הוא פשוט מדלגת את זה ל-random instance שבסקופ. נהדר. מה אנחנו צריכים עכשיו לעשות? שכחתי פה משהו. כן, כן, זה מתקפל מן הסתם כי זה לא יודע לעבוד עם הדברים. מה אני עושה עכשיו? זה סקאלה נהיה לי פה בפיצ'רים החדשים, הוא הוסיף לי כזה highlighting שאומר missing implicit, הוא צודק. מה אני עושה עכשיו? אני הולך לפה ואני אומר שגיים שלי עכשיו יכול לעבוד עם כל F, כל דבר שנראה כמו היום. כל עוד הוא מספק את היכולות של שרשור תופניות לדבר עם קונסול ולעשות random number generation, קורא את זה בצורה כזאת, ואז אני מחליף את זה גם לפה וסקוויגלי שלי נעלמו, כי עכשיו לסקאלה יש מספיק ידע מ-implicit scope לדעת שאני יכול לספק את כל הדרישות האלה. בוא נחליף שנייה את כל הדברים. אני עכשיו צריך ללכת ולהחליף את כל המקומות שאני משתמש בהם בעיות ולהשתמש בדבר הזה. אוקיי, וגם פה נעשה F וגם כאן. אני נגיד ה-check continue, הוא לא צריך random number generation, אז אני יכול להעיף את הקפביליטי הזה, כי אין לי צורך לעשות random. אז אתם יכולים כבר לראות איך הדבר הזה מאפשר לי להגדיר בצורה שקצת יותר fine grain איזה יכולות הפונקציה צריכה, ורק אותם לספק. עכשיו, יש לי פה עוד שני דברים שאני יודע שהם מתקפלים כאן. אני לא יכול יותר להשתמש ב-IO של פוינט, כי אני לא יודע מה זה IO, אז אני פשוט כותב פיניש. יש לי API שמתאר בצורה כללית, בצורה גנרית, תוכנית שמסתיימת עם איזשהו ערך.
וגם כאן עשיתי IO point, אז גם פה אני מחליט את זה לפוש, ואם אני אקמפל, בתקווה, כן, סליחה, בסדר. עכשיו איך אני מריץ את הדבר הזה? אוקיי? אז עכשיו אני הפכתי כאילו את הגיים שלי למה שנקרא מונומורפי, איזושהי פונקציה שיודעת לעבוד רק עם טייפ אחד, והפכתי אותו לפונקציה פולימורפית שיודעת לעבוד עם כל F שמספק את היכולות האלה. איך אני משתמש בו? אני מגדיר פה איזשהו ואל, נקרא לו גיים היום. מה שהוא עושה הוא פשוט, הוא גיים מעל איוטייפ. סליחה. כן, זה פשוט איוטייפ. פשוט גיים מעל איוטייפ. אני יכול לבטר פה על זה, על הדבר הזה. טייפ אנוטיישן, פשוט הוא איו של יוניט, בדיוק כמו מקודם. עכשיו אני יכול פשוט להעביר את הגיים אני רוצה לקרוא. כן? במקום לקרוא לגיים של פולימורפיה, אני יכול להעביר את כל הגיים היו. והנה, יש לי unsafe run, בוא נבדה שאני מתפל. סקסס. אני יכול להריץ את זה שנייה ולראות שהכל עדיין רץ. הכל עובד. לא, לא רוצה. לא רוצה. שימו לב, אני כאילו הבטחתי שזה הולך ומשתפר, אבל נראה שכתבתי פה קצת יותר קוד, תהיו איתי, אנחנו שלושת רבי דרך שם. אני רוצה שתראו שיש סיבה לכל הבולרפלט הזה. מה עשינו פה? הפכנו תוכנית גיים שיודעת לעבוד רק מול היו, שהיא מונומורפית, מה שנקרא מונומורפית מעל היו, לתוכנית שהיא פולימורפית מעל כל אפקט שמספק את הקפביליטיז האלה, שיש לו את הטייפ קלאסי, מימוש של טייפ קלאסי מבוא אפקטיב. מה זה נותן לנו? למה עשינו את זה? אתם זוכרים שמקודם אני אמרתי שהייתי רוצה לבדוק את התוכנית הזאת ולא מקונסול, לא על ידי זה שאני מזין ערכים. אז עכשיו, אני פשוט יכול, בגלל שהתוכנית הזאת עכשיו יודעת לעבוד עם כל דבר שנראה כמו היום, אז אני יכול ליצור פה משהו שנקרא טסט היום. בואו נתחיל עם איזשהו טסט דאטה. הייתי רוצה שיהיה לי איזשהו, הייתי רוצה לבדוק את זה. איך הייתי בודק את התוכנית הזאת? הייתי מזין לאיזשהו, איזשהם אינפוטים שאני שולט עליהם. והייתי מצפה שהיא תחזיר לי איזשהם אוטפוטים, ואז אני יכול כאילו להשוות אותם. אז בואו ניצור פה קייס קלאס. סתם קייס קלאס שנקרא לו טסט דאטה. מה שטסט דאטה זה יכין, הוא יכין את הדבר הבא. הוא יכין איזשהו אינפוט, שזה איזשהו list של string. יכין איזשהו output, שזה list של string. זה כאילו אינפוטים שאני מצפה להם, אוטפוטים שאני מצפה להם, ו-nums, שזה list של אינטים. שזה איזשהו דרך לספק מספרים שנים, שהם בשליטתי. עכשיו, אני רוצה להיות מסוגל, כמו שאמרתי, לעשות איזשהו טסט היום, איזשהו משהו שנראה כמו היום. אני יכול להגדיר קייס קלאס, אני יכול להגדיר קלאס. קייס קלאס, קלאס, אני חושב. במציאות זה לא באמת קייס קלאס, כי קייס קלאס מוסיף איתו כל מיני equals והאש קוד ודברים כאלה שלא באמת צריך, אז במציאות זה יהיה קלאס ולא קייס קלאס, אבל פה בשביל הברביטי אנחנו נשתמש בקייס קלאס, זה לא משנה. אז אני אגדיר קייס קלאס, שנקרא טסט היום, גם הוא עובד מעל A, הוא נראה כמו היום, יש לו את השייפ הזה. מה שהוא ידע לעשות, אין לו פונקציה בשם רן. מה שהיא תעשה, היא תעשה את הדבר הבא, והיא נותן טסט דאטה. יש לי איזשהו טסט דאטה, מה שהיא תעשה, היא תחזיר לי טסט דאטה חדש ואיזושהי תוצאה מסוימת. אוקיי? מה שזה יעשה זה מייצג איזשהו חישוב שבהינתן טסט דאטה הוא יעשה איתו משהו, הוא יחזיר לי טסט דאטה חדש בשביל שאני אוכל להמשיך ולהזין אותו. אוקיי? אז תמיד תחשבו שהכל כאילו הוא לא רקורסי, אבל הוא תמיד מצפה כאילו תמיד יש אינפוט שהולך לאוטפוט הבא. פה האוטפוט הבא הוא טסט דאטה חדש שאני מצפה לתת לתוכנית אחרת. אוקיי? גם פה אני צריך לממש שנייה מאפ שיהיה לי שימושים. מאפ של B שבהינתן פונקציה מ-A ל-B הולך להחזיר לי טסט IO של B. הדרך שבה הוא יעשה את זה הוא ייצור טסט IO חדש ואני לא הולך להתעכב על זה, אני אעשה את זה שנייה מכנית, אבל טסט IO הוא עובד כך, בהינתן טסט דאטה, איזשהו T, הוא הולך לעשות את הדבר הבא, הוא הולך להריץ את הרן עם ה-T ולקבל חזרה איזשהו טאפל של T חדש, איזשהו טסט דאטה חדש וvalue מסוג A. עכשיו את הvalue מסוג A, הדבר הזה צריך להחזיר טסט היום של B, אז
אני צריך להחזיר לעולם טאפל של T2 בפונקציית F החיצונית שאני מפעיל אותה על, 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 על ה-A שלי. זה הופך את זה ל-T2 ו-B. לא מתעכב על זה, אני צריך את זה שנייה לעשות בשביל שזה יעבור. זה לא באמת החלק הקריטי כאן. גם פה אני צריך פלאפמאפ בשביל, כמובן, בשביל שזה יהיה לי שמיש ב-for comprehensions, אבל זה תמיד נחמד שיהיו לי את הדברים האלה, כי אתם רואים כמה זה שימושי, לא משנה איזה דאטה טייפ, זה תמיד זה שימושי שיהיו לי את שני הדברים האלה. אז גם, פלאפמאפ, יש לי פונקציה שבמתן A מחזיר טסט IO של B, וכל זה מחזיר טסט IO של B, וזה עובד גם, הוא יוצר טסט IO, שבהינתן T עושה את הדבר הבא, הוא גם מריץ T2 ו-A, הוא מריץ את, את החישוב מעל T, אבל פה הוא עושה את הדבר הבא, הוא מריץ, מריץ בנוסף את הערך שקיבלנו ומעביר אליו את T2. מה שזה עושה, אני רק אקיד בקצרה, מה שזה עושה זה בעיקרון לוקח את הטסט דאטה, מריץ את החישוב פעם אחת ואת התוצאה של החישוב מעביר לפונקציה הבאה. הוא למעשה אוסף, הוא למעשה כמו ש... אתם רואים שזה מוטיב חוזר. מה שפה עשיתי unsafe run פעמיים ב-IO, זה כאילו מריץ חישוב אחד, לוקח את התוצאה, מריץ את החישוב הזה עוד פעם, ומשתף את הערכים, אז פה אני כאילו מריץ את החישוב פעם אחת, לוקח את התוצאה ומריץ את החישוב עם התוצאה. מה שזה ממדל, למי שמזהה, זה state monad, ובעזרת state monad אנחנו יכולים למדל איזשהו state שמשתנה שנגרר דרך שני פונקציות, וככה אני יכול בעזרת כל flatmap למעשה לבצע איזשהו stateful computation. לשאלה שמישהו מקודם יקרא לא זוכר, random בסקאלה אנחנו ממדלים בדיוק ככה, זה פונקציה שהתוצאה שלה זה איזשהו random int, והערך הנוסף שחוזר ה-state הוא ה-random number generator שהוא כל הזמן מתחלף, אבל אז יש לנו את היכולת פשוט להמשיך ולהזמין אותו לפונקציית הבאה. כמו שאמרתי, לא הולך להתעכב בזה, אבל ככה נראה את הסטייט, זה סטייט מונד. וגם את זה אתם לא צריכים לכתוב, כל ספריית, כל ספריית סטנדרטית בסקאלה של FP נותן את הנתונים מושיזם. אני גם פה צריך עוד משהו, אני אקח את הסטייט, וגם פה אני, כדי שזה יהיה שימושי, בדיר מתודה שנקראת פוינט, שבהינתן איזשהו A שכבר קיים לי, תחזיר לי טסט IO של A, וזה פשוט, אגב, עושה איזושהי אינטראקציה טריוויאלית, הוא עושה טסט IO שבהינתן T, פשוט תחזיר לי טאפל של T ו-A. יופי, עכשיו שעשינו את זה, אני יכול לבוא ולהגיד לו, אני רוצה ול גיים טסט IO, שהוא פשוט עובד מעל טסט IO של A. ואז פשוט, סליחה, מעל טסט IO של B, המשחק לא אמור להציע את הערך, ואז אני עושה פה גיים ומעביר לו את הטסט IO שלה. עכשיו, IntelliJ כבר עושה ספוילר עליות, כי זה הפיצ'ר החדש שהם הכניסו, הוא צועק עליי שאין לי implicit parameters, לא הוכחתי לו שיש לי את היכולת לעשות טסט IO מעל פרוגרם, מעל קונסול, מעל רנדום. אין לי את הדברים האלה, אז לא מתקמפל. אם אני אסתכל עכשיו על הקומפיילינג, אני אקבל את ה... No, אין לו evidence, אין לו הוכחה שאתה יכול לעשות כזה דבר. אז הנה, אז מה אנחנו עושים? אנחנו הולכים, כך אנחנו צריכים לספק לו הוכחות, בואו ניקח את הדבר הזה, שלושת הדברים האלה. וננסה לממש אותם מעל, מעל, מעל טסט IO שלו. נלך לחבר הזה, נעשה פה paste. עכשיו, במקרה של פרוגרם, אני חושב שזה קל. אני פשוט מחליף כל דבר שהוא IO, אני אחליף בטסט IO. אני יכול לעשות את זה עם find replace, אבל אני אעשה את זה ככה עדונית, כדי שתראו מה אני עושה. כל דבר שטסט היום, אני, כל דבר שהוא היום, אני אחליף את זה לטסט היום, אוקיי? טסט היום של B, וזה גם בלה בלה, ובלה בלה, יופי. אז נראה לי אם זה הסתדר, זה פשוט, אי אפשר לטעות, זה פשוט טייפינג, כאילו אם זה לא מתאים לטייפינג, אז אתם מקבלים סקוויגלס. אז זה נראה, אין פה סקוויגלס, נראה שזה עובד. עכשיו, עם קונסול ורנדום יש לנו קצת בעיה, כי הדברים האלה הולכים לעולם החיצון. אני לא רוצה שהם ילכו לעולם החיצון, אני רוצה שהם ילכו לטסט דאטה שלי. אז כרגע אני הולך שנייה לעשות את הדבר הזה. אז אני אעשה קונסול טסט IO, גם פה אני אחליף IO לטסט IO, אבל אני עוד לא יודע איך אני ממשים את זה, אני אעשה פה שלוש סימן שאלה. וגם פה, זה
שיעשה את טסט היום, וגם פה אני עוד לא יודע איך נעמים שלו. וגם כאן, ברנדום, אני אעשה את זה, אני אעשה את זה הכנה למזגן, תכף נראה מה אנחנו עושים. אוקיי, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו כאילו רוצים ללכת במקרה של פוט סטרימליין, אנחנו רוצים כאילו להוסיף שורת אאוטפוט לטסט דאטה שלנו. עשינו טסט דאטה עם שדה אאוטפוט, אנחנו כאילו כל פעם שעשינו אאוטפוט סטרימליין, אנחנו רוצים לשמור את השדה הזה. אבל טסט דאטה הוא immutable value, אז איך אנחנו עושים את זה? בדרך שלנו לעשות את זה בסקאלה, זה בצורה כזו, זה יעזור אם אני אגדיר פה גם איזה כמה הלפר מתוד. אחד, אני אקרא לו גם, שלא למען עשר ספק, אני אקרא לו פוט סטרימליין. שגם הוא יקבל איזשהו לי של סטרימליין. והדבר הזה יחזיר לי טאפל של טסט דאטה. ובמקרה של פוט, אין לי ערך להחזיר, אז אני אחזיר יוניק. אוקיי? איך זה עובד? מה זה עושה? מה שאני רוצה, בגלל שזה immutable value, אז אני רוצה להחזיר איזשהו קופי שלו. מה בעצם אני רוצה? זה כאילו מסמלץ output לעולם. אז יש לי בעצם, אני רוצה ליצור עותק של הטסט דאטה הזה, עם output שבו אני לוקח את הליין, ופשוט עושה לו pre-pend ל-output הקיימי. זה כאילו אני לוקח את השורת טקסט ואני כאילו מוסיף אותה לתחילת האוטפוט ואז אני יוצר כאילו העתק חדש של הדאטה כן, ככה אני כאילו עושה מדפקשן ובגלל שאין לי פה ערך להחזיר אז אני פשוט מחזיר כן? אני מחזיר לי טאפל של טסט דאטה ביוניט שהטסט דאטה כולל אינסטנס חדש של טסט דאטה עם השורת אינפוט שלי pre-pended לאוטפוט כן אותו דבר אני צריך לעשות שנייה ל-get streamline אם אני כבר פה גם הדבר הזה, הוא לא מחזיר כלום, אז הדבר, סליחה, הדבר הזה אמור לסמלץ input של string, כאילו להוציא לי שורה אחת של ה-input. הדבר הזה יחזיר לי טסט דאטה, ו-string, איך זה יעבור? אני הולך, וגם פה, אני אעשה copy, שמה שהוא עושה, הוא מחזיר לי input חדש שלוקח, למעשה הוא צריך, יש לי איזושהי רשימה של שורות, אני כאילו צריך לקחת את השורה, להחזיר אותה ולהעיף אותה מהרשימה. אז אני אעשה פה, בגלל של list של סטרימים, אז אני אעשה פשוט דרופ של אחד. כן? אני פשוט מעיף את הסטרים הראשון מהרשימה, ואני מחזיר אותו. inputs, נקודה, כן? לוקח פשוט את הסטרים שנמצא בראש הרשימה, מחזיר אותו ואז מעיף אותו. אני יוצר עם סטרים אחד, כאילו, העתק של הדאטה החדש, שבו כבר לא יהיה לי את השורה הזאת. עכשיו, אם טעיתי בחישוב ולא סיפקתי מספיק שורות, אז זה יתרסק. אבל זה בסדר שזה יתרסק, זה טסט. אז ככה אני יודע שלא שמתי מספיק. זה בסדר. אז זה בטוח להשתמש פה בהד ודרופ ודרופ. לא צריך לבדוק אם יש לי אייטם. זה נכפת, זה טסט. עכשיו, דבר האחרון שאני צריך זה גם, זה רנדום, נקסטים. עכשיו, פה אני רוצה לקחת איזשהו מספר מהמספרים שסיפקתי, אז אני אפילו לא צריך להעביר פה upper bound, אז אני אעשה פה טסט דאטה. איך שזה יעבוד, זה פשוט יחזיר לי קופי של נאמס, כך שאני מעיף את הנאם הראשון מהזה ומחזיר נאמס. מדהים. עכשיו אני יכול ללכת לפה. אני אגיד פה את הדבר הבא. פוטסטרימליין יחזיר לי טסט היום, שמה שהוא יעשה בי, נתן טסט דאטה, הוא ילך על הטסט דאטה ויעשה עליו פוטסטרימליין. הוא פשוט ילך ויעשה את הדבר הזה על הטסט דאטה. הפוט סטרימליין הזה מחזיר לי טאפל של טסט דאטה ו-A, זה בדיוק מה שאני צריך, זה מתאים לי לחתימה של, של, של טסט דאטה. עכשיו, אם אתם מכירים בסקאלה, אם יש לכם את הצורה הזאת של T הולך ל-T משהו, אז אתם יכולים לקחת את זה באנדרסקור. למה? כי... למה שזה יקרה. אבל אתם יכולים לעשות את זה. אז אותו דבר גם פה, אני יכול לעשות טסט היום, שעושה אנדרסקור נקודה קסטרימה. וזה גם, ילך ויביא לי, אני עושה קרנטי, זה גם מביא לי, כאילו, הוא מחזיר לי טסט דאטה בסטרים, מחזיר לי בדיוק את מה שאני צריך. ופיינלי ברנדום, אני גם עושה טסט IO, שהולך ועושה לי נקסטינט, ואפילו לא מעביר לו את upper bound, כי אין סיבה. פיינלי, בואו נקמפל, יש לי סקסס. זה אומר שיש לי עכשיו, אני רואה אם יש לי פסקוליס, אני פסקוליס. זה אומר שסיפקתי עכשיו את כל שלושת היכולות שהייתי, שנדרשתי לספק בשביל הטסט היום. ועכשיו, בוא נריץ אותו, בוא ניקח את גיים טסט היום, ונעשה רן, אבל יש עוד משהו אחד אחרון שאני צריך, כי מסתבר שברגע שאני עושה את זה, ברגע ש... איפה הטסט דאטה שלי?
ברגע שאני עושה את זה בצורה כזאת, אז כל הארפות יצא הפוך, כי אני תמיד עושה pre-pend לארפות. אז אני אעשה לי פה איזשהו הלפר קטנצ'יק שנקרא show outputs שמחזיר string, מה שהוא יעשה, הוא פשוט ייקח את ה-outputs, יעשה להם reverse, וישרשר לי את זה לסטרינג אחד שמופעד בגלל. אוקיי? זה סתם הלפר שלי. עכשיו, אני הולך לפה, לגיים טסט היום, עכשיו אני עושה לו run. run מצפה לקבל טסט דאטה, אז בואו נמצוא טסט דאטה. אני אעשה טסט דאטה, שזה פשוט case class. זה נראה ככה. אינפוטים שלו, איזשהו ליסט של סטרינים. האינפוטים זה כאילו אינפוטים למשחק. אני כאילו, מה המשחק מבקש? הוא מבקש ממני את השם, מבקש ממני איזשהו מספר ניחוש, והוא מבקש ממני yes or no אם אני רוצה להמשיך. אז בואו נשם לב כאילו משחק ולידי, משחק מוצלח. אז האינפוט שלי, השם יהיה איגל, הניחוש יהיה אחד, ואני לא רוצה להמשיך, אז אני אגיד no, ואני חייב לסיים את זה בניד. זאת אחד הדרכים לבנות ליסט בסקאלה. שם ככה אפשר פשוט לעשות ליסט של... יש 17 דרכים לעשות כל דבר בסקאלה. Outputs מתחיל בליסט ריק. אין לי output התחלתי שאני מצפה לו. ונאמס זה ליסט של אינטים, אז אני רוצה פשוט להתחיל פה עם 0. כי אנחנו תמיד מחברים 1 לתוצאה, אז אני אעביר 0, אעשה פלוס 1, ואז תמיד יהיה ניחוש 1. אז הנה ניל. בניתי סתם case class, סתם dummy value עם דאטה שבניתי אותו. עכשיו, אני מעביר אותו פה, בצדה, והדבר הזה מחזיר לי טאפל, אז אני אקח את המעשה, את הטאפל הראשון, ואז אני אעשה עליו show output, וזה יחזיר לי string, ואני אעשה עליו print line. almost there. כל הprint line, אני בסוף העולם, אז עכשיו אני אעשה כל העבודה מלוכחת. אני אראה, done compiling success, בואו נריץ את זה, נראה מה יקרה. זה לא ה-output, זה ה-output. אז הדבר הזה התפיס לי במסך את כל התוכנית שלי, פשוט כאילו ניגן אותה. רק שלא רואים פה את האינפוטים הזה, אז אפשר שנייה לתקן את זה, אני אעשה פה איזשהו תיקונון קטן, ואז בגדול נסיים. פה כי כשאני עושה get streamline, כשאני מבקש אינפוט, לא רואים פה. מה שאני רוצה לעשות, זה לעשות כזה דבר. ופה איזשהו פוקו בעיה. יותר נכון, אני אראה לך מקבל לך ארוכה. מה שהייתי רוצה זה ליצור טסט היום, שעושה את הדבר הבא. הוא צריך לעשות פעם אחת גטליין, גטסטרינג. הדבר הזה מחזיר ועל של T2 ואיזשהו A. כן? כי ככה זה עובד. מה שהייתי רוצה לעשות זה לקחת את ה-A שקיבלתי, את הסטרינג שקיבלתי, ופשוט להדפיס אותו. אז הייתי רוצה לקרוא למעשה ל-T put string line עם ה-A שקיבלתי. כן? וגם הדבר הזה מחזיר לי, אבל בגלל שזה אותו שייפ, אז הדבר הזה מחזיר לי ל-T3 ו-B. צורך העניין. והדבר הזה, כל הדבר הזה צריך להחזיר למעשה T3 ו-A. אני כאילו רוצה לעשות את זה, אני אפילו כאילו לא צריך, סליחה, זה T2, אוקיי? אתם רואים כמה שזה error code, כן? אבל מה שאני עושה, אני כאילו מריץ את החישוב הראשון, מקבל ממנו state חדש, על הסטייט החדש מריץ את החישוב השני, את הערך שלו אני מקבל, והערך שלו תכלס לא מעניין אותי, אז אני יכול לעשות underscore, ואני מחזיר החוצה טאפל של זה. זה כאילו מממש, מראה לכם החלפה של state. אבל אם אתם מסתכלים על הדבר הזה, עשינו את זה כבר. עשינו את זה בתוך ה-flat map של טסט היום. אז אני יכול להחליף את כל הדבר הזה. במקום לעשות את זה ככה, אני יכול לעשות for, ואז לעשות ככה. אני יכול להביא str שעושה טסט היום מעל גטן, כי אני צריך לעשות גטן. עכשיו, אני יכול לא לעשות כלום, זה פשוט ללכת לעשות put string line, זה מחזיר לי טסט היום של put string line, בדיוק מה שאני צריך. ואז לתת לו את ה-str. לעשות yield, להחזיר את ה-str. אז הוא יחזיר לי את הסטרינג הזה בקונטקסט של טסטר. לא משנה, זה סתם בונוס קטן. אבל once עשיתי את זה, אני יכול עכשיו להריץ את האפליקציה שלי ולראות את ה-output
של כל סטפ, גם שמופיע על המסך. בואו נעשה סיכום, כי בגדול, זהו. זה כל מה שרציתי לראות לכם. אני רוצה שנייה לחזור, כי יש פה קצת די הרבה קוד, ואני רוצה שנעשה סדר. מה שראינו כאן, הדבר הזה, התוצאה הזאת היא אומרת, אנחנו הצלחנו בגדול לקחת את אותה אפליקציה, שומן ספחנו אותה לכזאת שהיא פולימורפית ויכולה לעבוד עם כל F, אנחנו, עם כל אפקט למעשה, עם כל capability, אנחנו למעשה עשינו משהו שמאפשר לי להחליף את האפקטים לאפקטים, אני משתמש במילה אפקט, אבל אני משתמש כאילו במודע, ואני אומר, אני הצלחתי להחליף חלקים מההתנהגות של האפליקציה בלי לשנות בכלל את האפליקציה, בלי לגעת בקוד שלה, כאילו המבנה של המיין נשאר זהה. וכל הדברים האלה, כל מה ששכחתי למנש בדרך, הקומפיילר צעק עליו. הוא אמר, אתה עוד לא עשית את זה, אז אתה עוד לא יכול לעשות קונקווסט. אתה לא, עוד לא יכול לעשות טסטיו, כי לא מימשת את כל היכולות של קונסול ורנדו מעל טסטיו. הדבר הזה מאפשר לי להריץ אפליקציה שלי, כמו שהיא, פשוט מעל סט אחר של אפקטים. במקום לדבר עם דאטאבייס אמיתי, הוא מדבר עם משהו עם ממורי. עכשיו, אני רוצה להגיד, אני רוצה שנייה שנעלה למעלה ונראה האם הפעם זה כן עומד בדרישות ובדברים האלה שאמרתי בהתחלה, של כל הבנפיטס לכאורה שאנחנו מקבלים מהצורה כזאת. אוקיי? אז אנחנו התחלנו, כמו שאתם זוכרים, עם תוכנית אימפרטיבית, שיחסית פשוטה להבנה, אם מסתכלים באמת על הדבר הזה, זה מובן. כל מה שעשיתי היום לא באמת צריך לעשות בשביל לעבוד עם אפליקציה בסדר גודל כזה. אבל, בכל זאת, מה שעשינו, זה באופן שיטתי, לקחנו והפכנו כל אימפיורט, כל פרשל פנקשן, כל משהו שהוא לא מוגדר ב-100%, והפכנו אותו לכאילו total function, על ידי זה שאנחנו הגדרנו במדויק מה היכולות שלו. עכשיו, כשעשינו את זה בצורה כזאת, שאוספנו הרי מלא סוגריים מרובעים פה, אבל בוא נראה מה זה באמת נותן לנו. בוא נדמיין שיש לי פה עכשיו, הנה, פונקציה כזאת בשם, סתם, נגיד, איפה... הנה, נגיד שקונטינו, בסדר? בואו נדמיין שנייה שיש לי טייפ קלאס, שיש לי טרייט, יש לי טייפ קלאס שנקרא, לא יודע, טופ טו בידי. אוקיי, ואני אשתמש שנייה באנוטציה הזאת שאמרתי לכם קודם, שאתם לא צריכים לכתוב את כל הבוילר פרד במציאות, יש פלאגין, יש מקרו לסקאלה שנקרא סימולקום, נאפשר לכם לעשות אנוטציה בשם טייפ קלאס, והוא מג'נרט לכם את כל הבוילר פרד, את כל האפליי ואת כל הסינטקס ואת כל הדברים האלה, הוא עושה את זה רק על האנוטציה הזאת. בוא נדמיין שנייה שיש לי טופ טו בידי שיודע לעבוד עם כל F, ויש לו פה איזושהי פונקציה בשם, לא יודע, delete database, בסדר? שתמיד, שמחזירה F של יוני, שתמיד מצליחה, בסדר? טוב. בוא נדמיין שנייה שפה באמצע, before comprehension, אני מחליט ככה פתאום, כבא לי, לעשות טופ טו בידי של F, לעשות delete database. מה אתם חושבים שיקרה? הנה, הוא מרמז. זה לא יתקבל. הסקאלה יגיד לי, אתה לא, אין לי evidence שאתה יכול לעשות, שאתה יודע לעשות טופ טו בידי. אתה לא הוכחת לי פה בעזרת ה-capabilities, ברשימת פרמטרים הזאת, אתה לא הוכחת לי שאתה יכול לעשות טופ טו בידי, לכן אתה לא תצליח לגשת לטופ טו בידי. וזאת למעשה הפואנטה. בצורה כזאת שבו אנחנו מגבילים את עצמנו, ממש מגבילים את עצמנו, ולא להשתמש בדברים שהם אינטיור, בדברים שהם זורקים exception, ומדברים, כאילו, אם יש לנו פונקציה בשם def do stuff שמחזירה unit, אין שום סיכוי שבעולם שאתם יודעים מה זה עושה בלי להיכנס פנימה, אתה יכול לעשות הכל. אבל בצורה כזאת, שאם אנחנו, אם אנחנו כנים עם עצמנו, אם אנחנו principled מספיק בשביל לא לעשות פשטויות, בשביל לא לעשות רפורמי אקספשן באמצע, אלא לעבוד עם רק pure values ורק immutable data structures ולא לעשות side effects, החתימה הזאת הופכת למעין איזושהי דחיסה, איזשהו compression, lossy compression של מה היכולות של האפליקציה הקטנה? ואני מדגיש שזה אפליקציה. זה משהו שהוא סטנדלון, אין לו כל הדבר, כל הדברים שהוא יודע לעשות, שזה לשרשר תוכניות ולדבר עם קונסול, זה מובן מהחתימה שלה. אם אני אעשה כזה קונפלג'יישן, אם יש לי דוקומנטציה, אני יכול להסיק איכשהו שאלה היכולות היחידות שיש לפונקציה הזאת, ולא שום דבר אחר. אני יודע שזה לא מדבר על הדבר, זה לא יכול. אוקיי? ופיינלי, כמו שאמרתי, רוב המוחלט של הקוד פה, אתם לא צריכים לכתוב. ספרי הסטנדרטית נוקץ,
אוסקל זי מביאה לכם את ה-IO ואת כל ה-implicits שמתממשיקים עם ה-IO, אתם לא צריכים לכתוב ה-IO בעצמכם. ולמי שזיהה, פרוגרם, היכולת לשלשות תוכניות, אני לא צריך לכתוב את הדבר הזה, כי במציאות זה מונד. מי שמכיר את ה-type class הזה, ה-type class של מונד יש לו שתי יכולות, זה תלוי באיזה flavor. יש לו יכולת שנקראת point, או pure, או return, תלוי באיזה flavor אתם נמצאים. וצ'יין נקרא או bind במציאות, או flat map, אוקיי? תלוי שהוא עם זיקי הצעסקה לזי, כל אחד ממש באופן שונה, אבל זה מה שמונד עושה. אם היה לכם תהיתם אי פעם מה, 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 מה זה מונד, זה מה שמונד עושה. מונד מייצג, מונד מייצג איזושהי יכולת לשרשר sequential computations, בסיקוונס, זה מה שהוא עושה, הוא מייצג יכולות לקחת ערך של חישוב אחד, ולשרשר אותו עם ערך בחישוב אחר, והסיבה שיש פה את F הזה, זה אומר שאפשר לממש את ה-type class monad הזה מעל הרבה מאוד סוגים של מבנה נתונים. אפשר לממש אותו מעל list, אפשר לממש אותו מעל option, אפשר לממש אותו מעל either, אפשר לממש אותו מעל כל דבר כמעט שיש לו את השייפ הזה, ובגלל זה אם אי פעם שמעתם ש-option זה monad, either זה monad ו-IO זה monad, עכשיו אתם יודעים פיזית טכנית למה, כי אפשר לממש את ה-type class הזה עבור ה-instance value. וזהו בגדול. זה כל מה שהיה לי לספר לכם. עכשיו, דקה לפני שמסיימים, ממש דקה לפני שמסיימים את זה. מה אתם עושים עם הידע הזה? אז א' אם זה מעניין, אני אשלח את כל הלינקים, תראו את זה עוד פעם, עד שזה ייקלט. איפה אתם עושים את זה ביום יום? אם יש לכם מערכת, legacy, לנו יש איפשהו ב-UX, יש לנו קצת קוד כזה, שאנחנו עושים FP בקטן, אנחנו עושים דברים במרכז, משתמשים בהם. ריטי ופאטרן מאצ'ינג דברים כאלה, למעלה יש עדיין קצת ספרינג וקצת דיפנדנס אינג'קשן קלאסי, מה לעשות? מה שאתם עושים, לוקחים קלאס שהוא ריפורטר, כאילו של ניו רליק ריפורטר, או אימייל סנדר, או כל דבר שהוא אורופי כזה, מחליפים את הקלאס הזה, מוצאים ממנו טרייט, מוצאים טייפ קלאס שמייצג את הקפביליטי, והטייפ קלאס הזה הוא לא קשור, אין לו ידע על ה-API. ואז אתם ממשים את האינסטנסים של הטייפ קלאסים האלה רק בקצוות, רק איפה שהספרינג או האקפליי שלכם חיים, רק שם. ואז אתם בעצם משאירים את השכבה החיצונית הזאת שהיא אינפיור, שיודעת לעשות את האינטראקציה עם העולם החיצון, לדבר עם דאטאבייס דרייברס או כל הדברים האלה שאתם צריכים להתחיל, ובפנים אתם משאירים פונקציות כאלה שעובדות אך ורק עם טייפ קלאסים, שאין להם ידע פנימי, אין להם ידע ספציפית, יש להם, הם יודעים מה זה F, הם לא יודעים שום דבר או שום דבר אחר. וככה אתם יכולים לבודד את ה-core, את ה-business logic, כמה שאני שונא את המילה הזאת, אבל את ה-core logic של האפליקשן שלכם מ-IO, ולבדוק את זה בצורת, לבדוק את זה עם memory, פשוט על ידי החלפה של אינסטנסים של type class. זה כל מה שהיה לי להגיד, תודה רבה לכם ששרדתם. אם יש שאלות אני אשמח, אם לא, אז שיהיה לכם לילה טוב. תודה.